טוב, חזרנו, ואנחנו ממשיכים עכשיו עם בלוקצ'יין, 40 נקודות. סיימנו את שני אלו, את בדאבייס, על זה נדלג, על המכונת מזל כי השרת לא באוויר, אז אי אפשר לתקשר איתו. אולי בהמשך נעבור קצת על הפתרון. וכרגע אני רוצה לעבור על בלוקצ'יין. אז האתגר הוא בקטגוריית פיתוח, כנראה יהיה פה יחסית הרבה קוד, אולי קצת אלגוריתמים, 40 נקודות. ממשו את לפי המפרט של בלוקצ'יין, את כאילו לממש את הפרוטוקול, את האלגוריתם, ותקבלו את הדגל. עכשיו יש הוראות מצורפות, ונאמרות כזה דבר, תכף גם תראו את הקבצים. אומרים שהבלוקצ'יין המיוחד של CSA, של הקורס, בנוי מבלוקים שנבנים באופן הבא. כל TX root, עדיין לא מסבירים כל כך מה זה ה-TX, אבל כל שורש TX מחושב על ידי עץ מרקל מאוזן, תכף נראה מה זה. פונקציית ה-H שבשימוש על ידי מרקל טרי, מרקל טרי חייב לתת לו איזושהי פונקציית השינג, במקרה הזה זה MD5, יחסית פשוט, ולאו דווקא מאובטח, הכי מאובטח שיש. בכל עץ מרקל, כל צומת שהוא לא עלה, every non-leaf, כאילו הבנים שלו, כמות הבנים של כל צומת שהוא לא עלה היא קבועה. אבל עשויה להשתנות מעץ לעץ. הבלוק הראשון, the first block hash, כאילו ההש הראשון, של הבלוק הראשון מחושב על ידי MD5 של שרשור, של וקטור ההתחול, initialization vector, עם הבלוק הראשון של TX root. אוקיי, כל השאר הבלוקים, כאילו ההשים שלהם מחושבים לפי MD5 של שרשור של הבלוק הקוד, של ה... הש של הבלוק הקודם, מה שעשינו פה, זה וזה, ביחד עם ה-root TX root הנוכחי. וככה זה ממשיך עד הסוף. בקובץ זיפ המצורף יש 16 בלוקים, 16 תיקיות. המשימה היא לחשב את ההש של הבלוק האחרון, בהינתן וקטור ההתחול הבא. ואז הם נותנים דוגמה מה זה... איך נראה העץ מרקל, שבגדול אנחנו נראה בוויקיפדיה, נגיד העץ מרקל הזה, הגובה שלו הוא 3, 1, 2, אוקיי, יש לנו פה, מאיפה אנחנו מתחילים לספור את ה-3? זה, השורש מתייחסים אליו בתור גובה 0, אחר כך זה, או אפילו אתם יודעים מה, הפוך, זאת אומרת יש מה שנקרא עומק ויש מה שנקרא גובה. עכשיו, סתם נניח והייתי מתחיל לספור מכאן, אז זה 0, 1, 2, 3, זה כבר מסמל מידע. וכמו שהם אמרו, כמות הבנים של כל צומת שהוא לא עלה, זה 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ופה זה פשוט 3 בנים, והגובה הוא 2, 0, 1, 2, זה פשוט הקו ממשיך. ואם נחזור לתיקייה ותכף גם לוויקיפדיה, אנחנו נוכל לראות שבתוך התיקייה יש, לא כולל הקבצים שלא צריך ומתווספים לפה, יש לנו 16 תיקיות, כל אחת מהן רשום מספר הבלוק, גובה של העץ, כמו מספר הבנים, בפנים יכולים להיות המון קבצים, כתלות זה בעצם מייצג את הצמתים בעץ, ואם פותחים סתם אחד אקראי אז אפשר לראות שהוא מורכב כאילו משלושה חלקים. אחרי שקוראים קצת בוויקיפדיה אז זה יותר ברור, זה פחות או יותר כמו איזה מפתח פרטי, מפתח ציבורי ועוד איזשהו משהו שמסף פה. בפועל אחרי זה רואים בפתרון שזה לא אכפת לנו, אנחנו מתייחסים לזה בתור כאילו, תוכן של קובץ ועליו מפעילים את ההש. אז אם נלך רגע לוויקיפדיה, רואים שה...
שהערך בעברית הרבה יותר מפורט מאשר מה שיש באנגלית, לפחות מבחינת הסרטוט וחישובים, אומרים שזה עץ הש, כאילו עץ שמשמש לגיבוב בינארי, בינארי השינג, שבו כל קודקוד, עכשיו אין פה דוגמה למה זה, יש כאילו, אנחנו יודעים מה זה עץ בינארי ואנחנו יודעים מה זה פונקציית גיבוב. עכשיו, פה זה לאו דווקא עץ בינארי, כי כל צומת יכולים להיות יותר משני בנים, אבל בואו נמשיך בכל מקרה, שבו כל קודקוד מסומן בערך הש של שני בניו, או ערכי העלים, תכף נראה זה מהסרטוט, והוא סוג של טבלת גיבוב, איזשהו מימוש של הש טייבל, בצורת רשימה היררכית, שמורכבת משכבות, כלומר קיים קשר בין ערכי כל הצמתים, החל מעלים ועד לשורש העץ. במקור הוא הוצא, זה השימוש המקורי שלו, כאילו לאמת חתימות, לעשות להן וריפיקציה, במקום לספק מפתח חתימה ומפתח אימות נפרדים עבור מסמך, אפשר לצמצם את מספר מפתחות האימות למפתח אימות ציבורי אחיד, שהוא בעצם שורש העץ, ואנחנו נראה שמה שחשוב לנו בפועל, בתכלס, זה השורש של העץ, שהוא כאילו התוצר הסופי של החישוב. כל חתימה על מסמך ניתנת לאימות על ידי שורש העץ, שמבטיח את אמינות העץ כולו, ודרך זו החותם יכול לחתום על מסמכים שונים ולשולחם ליעדים שונים, ואת כולם ניתן היה לאמת באמצעות מפתח ציבורי אחד המשותף לכל המקבלים. מספר המסמכים שניתן לחתום ולאמת באמצעות מפתח יחיד מוגבל למספר העלים המרבי שהעץ יכול להכיל. אוקיי, זה השכבה כאילו הכי למטה. יש לשים לב שעדיין נדרשים מפתחות חתימה שונים עבור כל המסמכים. אוקיי, אין כל כך דוגמאות. ואז הם אומרים איפה זה בא, איפה העץ הזה בא לידי ביטוי ושימוש. בדאטאבייסים, בניהול מערכות קבצים, בפיר טו פיר, תוכנות לשיתוף קבצים. חותם זמן זה טיימסטמפים כנראה, וחתימה דיגיטלית ומבוססת האשינג. הראינו לייצג את ערכי הגיבוב של רשימה גדולה של מידע במבנה כזה שיהיה ניתן לאמת את שלמות, לא יודע אם באנגלית הם קוראים לזה completeness, נראה לי יש מונח אחר, כל אחת מהכניסות על ידי בדיקה שערך הגיבוב שלה נמנה עם עלי העץ. אוקיי, אנחנו לא נראה את זה כל כך פה, כי אנחנו לא עוסקים כאן באימות של חתימות, אנחנו רק צריכים לבצע איזשהו חישוב כדי לתת להם מה שהם רוצים. ההוכחה שערך גיבוב נתון הוא עלה בעץ הגיבוב דורשת עבודה וכמות מידע שהם בסדר אלגוריתמי ביחס למספר הצמתים. הבדיקה נעשית על ידי מעבר ובדיקת הערכים לאורך המסלול מעלה לשורשי העץ. לצורך כך דרוש מידע על עלים וצמתים אחים לאורכו של המסלול. היתרון של בעץ מרקל הוא שהוא מחייב לשמור בזיכרון רק את שורש העץ, לעומת זאת ללא עץ מרקל יהיה צורך לשמור את ערכי הגיבוב של כל מסמך או פיסת מידע במסד נתונים כלשהו. אוקיי, ויישומים מעשיים, איפה זה בא לידי ביטוי? רשת תקשורת, אמצעי אחסון, לבדוק שהוא לא, אין שום פגם, לא השתנה, לא עשו חבלה זדונית, ורואים את זה בעיקר בפיר טו פיר, שלא רוצים שמישהו ישנה את התוכן של הקבצים שהם מועברים לבן אדם אחר. ויש עוד כל מיני דוגמאות של קוד פתוח, ביטורנט, גנוטלה ודינמו דיבי שזה דאטאבייס, ביטקוין, וזה כנראה גם משמש כבסיס לבלוקצ'יין, ותכף אנחנו נסביר קצת מה, למה קוראים לבלוקצ'יין בלוקצ'יין. אפשר כבר עכשיו האמת לומר שאתם רואים שיש פה בלוקים שמשרשרים ביניהם, אז השרשרת זה הצ'יין והבלוקים זה הבלוק, מכאן זה מגיע. אז זה לא אחד לאחד כמו בלוקצ'יין, אבל זה משהו שדומה. ופה הנה עץ בגובה 3, כאילו 0, 1, 2, 3, ויש את הערכים של העלים כביכול. מה זה עושה? זה כבר עץ אימוץ, זה פחות מעניין,
אבל הם מתארים פה למשל, האלגוריתם אמץ גיבוב, איך בונים את השורש. אז אם יש לי H ויש לי את המספר בנים של כאילו, פה זה בינארי, זה שני בנים, במקרה שלנו זה יכול להיות יותר משני בנים. אבל האלגוריתם הוא זה. זאת אומרת, אם הייתי לוקח עכשיו קוד מוכן של מרקל טרי, כנראה שהייתי צריך לשנות אותו קצת כדי שיתמוך ביותר משני בנים. אתם רואים שיש לו חוץ מהפונקציית התחול, יש לו כנראה משהו שכאילו תוסיף עלה, תביא לי את העלה, תחשב את הרמה הבאה. זאת אומרת, כביכול אפשר לקחת משהו מוכן ולנסות להתאים אותו לצרכים שלנו. זה רעיון לא רע, כי כבר, הנה, get proof למשל, אנחנו לא צריכים לאמת חתימות, לאמת אותם. אבל בכל זאת זה עדיין אפשרי להבין את הרעיון של איך זה עובד ומשם לבנות את הקוד שלנו. אז בואו נחזור לפה. אם אנחנו מתחילים, זה הפלט שאנחנו מחפשים, השורש, המפתח הציבורי, עבור מ-i שווה 0 עד 2 בחזקת h פחות 1. מה זה הדבר הזה? זה בעצם, אם אני אקרא לאלו עלים, כי באמת אין להם בנים בכלל, ואם הגובה שלי h זה 3, אז יוצא ש... אם אנחנו נעשה את החישוב, 2 בחזקת 3, שזה 8 פחות 1 זה 7, זה בדיוק הכמות של הצמתים בעץ, לא כולל העלים. אז עבור כל אחד מהם אנחנו בעצם מנסים לחשב אותם לפי הסדר. נחשב את העלה ה-i קודם כל, שזה מתוך הנוד 1 שווה create leaf. שימו לב שיש לכל אחד מהצמתים אינדקס. יש כאלה שמתחילים מ-1, יש כאלה שמתחילים מ-0, בדרך כלל כדי לייצג עצים מתחילים מ-1. אז בשלב הראשון מחשבים את הערכים של העלים, יש לזה איזשהו אלגוריתם, כאילו תכף נראה. כל עוד גובה של נוד 1 שווה לגובה הצומת בראש המחסנית, אוקיי, אז הם עוד לא דיברו פה על המחסנית, בצע השליפה, כאילו תביא לי את הנוד הבא מהמחסנית, חשב את צומת האב, שהוא עושה פה כאילו או בין שני הבנים, אבל זה לא באמת, זה סוג של לעשות הש, ג'י זה הפונקציית השים, ובעצם לשרשר את ההש של 1 להש של 2, ועל זה לעשות הש ולהציב ב-3. והקטע עם המחסנית, שזה כביכול, סתם אם היינו מקבילים את זה לאלגוריתם של חיפוש, סתם להציף עץ או מבוך, אז הסטאק בדרך כלל משמש ל-DFS, לחיפוש לעומק, וה-BFS משתמש בדרך כלל בתור. אז כאן, אם אני מתחיל מלמטה, אז אני צריך לעבור כל פעם על שני הבנים, אז אני לא בטוח עדיין, אני לא רוצה להגיד סתם BFS, DFS, כי החישוב פה מתבצע מלמטה כלפי מעלה, זה קצת שונה, ויש לנו גישה גם לכל כל הקבצים האלו שמייצגים את הצמתים, יש לי גישה אליהם, אז אני לא צריך להריץ שום BFS או DFS. בצע דחיפה, שלוף את השורש, זה כבר אחרי שטיפלנו בכל אלו, אפשר לחשב את השורש. אבל עדיין אין כאן מספיק הסבר, אז יכול להיות שצריך לראות עוד קצת הסברים. האלגוריתם נעזר בתת שגרה של ליצור עלה, שמייצרת עם הפונקציה החד-כיוונית את זוג המפתחות הבא, מפתח פרטי ומפתח ציבורי, וכן מבצעת גיבוב של המפתח. כאילו הכוונה לדעתי אם אמרתי מקודם כשפתחתי את אחד הקבצים שהיה שם מפתח פרטי וציבורי, אז כנראה
האשינג נותן גם כן משהו כזה לרמה הבאה. שום בתרשים משמאל מתואר סדר בניית הצמתים של האלגוריתם, בכל שלב האלגוריתם של האלגוריתם נמצאים במחסנית לכל היותר H צמתים. זה אומר שלמשל, ולאו דווקא, כאילו אם אני מתחיל מפה אז יש לי שניים, וכנראה שהם מכניסים גם את השלישי אחרי זה, זה עדיין לא ברור. הוא מבצע 2 בחזקת H, קריאות לשגרה של קריאית ליף, כי באמת 2 בחזקת H, במקרה שלנו זה 8, זה כמות של העלים. בנוסף ל-2 בחזקת H פחות 1, הפעולות של פונקציית הגיבוב. זאת אומרת, כאן לא מתבצע האשינג, אבל מתבצע איזשהו חישוב, ורק אחר כך מתבצע האשינג על השרשור של העלים, ואז לוקחים את השרשור של האשינג של 3 ו-6, ועליו מחשבים את ההאש, וכן הלאה. עכשיו פה זה כבר חתימה, אימות, כאילו זה התהליך ההופכי לה, אחרי שעשו חתימה, לאמת אותה, זה לא מה שאנחנו צריכים, וכל מיני שדרוגים. קיצור, לא נראה שעדיין מזה מספיק כדי לקבל את האלגוריתם של הפתרון, אבל בואו נראה אם זה רלוונטי. אז את הקטע הזה הסברתי, שכל אחד מהצמתים הפנימיים זה בעצם האשינג של שרשור של ההאשים של שני הבנים שלו. זה עברנו. החותם, פטטה, זה לא עוזר לנו. 2 בחזקת H זוגות של מפתחות, זה בעצם הבנייה של העלים, מפתח חתימה, מפתח אימות, והתאמה כאשר תתתה, הכנת המפתחות מתבצעת על ידי בחירת, זה אנחנו לא עושים, אין לנו כאן, כאילו, מישהו כבר יצר לנו את העץ, ואנחנו רק צריכים לחשב את השורש, כאילו לבנות את העץ מתוך הדאטה שיש לנו ולהביא את השורש. אם נתונה פונקציית גיבוב, לא רלוונטי. אם נחזור שנייה לקובץ ונראה סתם דוגמה לבדיקה של אחת מהתיקיות, נגיד של בלוק שיש בו, הגובה שלו הוא 2, כמות הבנים לכל צומת שהוא לא עלה זה 4, אז ה-2 בחזקת, אוקיי, יש לנו פה, זה כבר לא 2 בחזקת, הרי נניח במקרה הזה זה כל פעם מתפצל ל-3. זה כבר לא עץ בינארי, אז נניח פה אם אני עושה 3 בחזקת 2 אני מקבל 9, שזה בדיוק המספר של העלים, כמות העלים. אז אם נחזור שנייה לקובץ PDF, אנחנו רואים באמת ש4 בחזקת 2 זה 16, ואני רואה פה 10, אז מה, אוקיי. אבל הדוגמה שלו לא הייתה, הוא חתך פה את הפלט, כנראה, כי באותה תיקייה יש באמת 16, שזה בדיוק. בואו נראה, כאילו חלק מהם מייצגים כנראה, רגע, אמרנו 4 בחזקת 2 זה בעצם העלים. אוקיי, אז עכשיו זה כבר יותר ברור. אז אם יש לנו רק את העלים, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להתחיל לחשב כל פעם שכבה למעלה. ועד שנגיע לשורש, לפי מה שראינו. זה גם אנחנו ראינו. עכשיו כאן ישר קופצים לפתרון של להתחיל לממש את סמרקל ויאללה בואו נפתור. יכול להיות שזה אפשרי, כל כך קל לעשות את זה ישר לקפוץ לשם, ומתחיל להיות כאן איזשהו קוד ארוך שעובד הרבה עם קלאסים, אנחנו נעבור גם עליו, ואני אומר מראש שיש קודים הרבה יותר קצרים שפותרים את התרגיל, אבל החלוקה למחלקות יכולה לעזור להבין מה הולך פה בתרגיל הזה. עכשיו רק לצורך השוואה, שתראו איך נראה דף ויקיפדיה באנגלית, יש כאן את הבלוקים של המידע, שזה בעצם, בואו נראה אם רשום פה בכלל מה הגובה. זה עץ הש בינארי שאומר שהש 0,0 ו-0,1, הם הערכי הש של הבלוק, כאילו עושים הש על L1 זה הופך לזה, קנה על L2 זה הופך לזה, ואז משרשרים אותם ועושים הש. יותר מזה אין פה יותר מדי מידע. שימושים וזה,
לא, אין פה איזה אלגוריתם. טוב, מה שנעשה, זה לא זה, רק רגע. לקחתי את הקוד שמופיע ב-PDF מה-GitHub, וכאן למעלה הוא משום מה פתח לי את כל ה... לא יודע למה. אני רואה שהם נמצאים באותה תיקייה, זה אמור להיות בסדר. אוקיי. בואו נתחיל לעבור קצת על המבנה, ונראה מה עושים פה. אז יש לי את regular expression, global בשביל למצוא קבצים בתוך תיקייה למשל, לטעון אותם, OS, גם כן, כאילו למצוא את ה... תכף נראה, ו-Ashlib שבעזרתה נעשה את ה-Hashing של ה-MD5, ניקח אותו משם. אז יש כאן מחלקה 1, 2, 3, ומפה מתחיל איזשהו, אפשר לקרוא לזה סקריפט, כאילו, האמת שלא כל כך, כי יש פה עוד איזושהי פונקציה שמגדירים אותה, ועוד איזושהי פונקציה פנימית בתוכה, ואז מגיע המייל. עכשיו, למה הביטוי רגולרי שעושים לו המקומפל, עוד לפני שמריצים את הקוד, למה הוא נמצא דווקא פה? שאלה טובה, בואו נראה מי משתמש בו. נראה לי שאני עשיתי את השינוי הזה. אני רואה שהפונקציה הזאת משתמשת בו. עכשיו, אם רק היא משתמשת בו, שאלה שעולה היא למה לא פשוט לשים את הדבר הזה פה בתוך הפונקציה. נעשה את זה, נראה אם זה עדיין יעבוד, כי הרי מה שקורה זה מתחיל פה מההתחלה, עושה את האימפורטים, מגדיר את המחלקות, מגדיר את הפונקציות, ואז אם מישהו במכוון מפעיל את הקובץ הזה, רק אז זה ירוץ. אבל בואו נראה אם אני מכניס את זה לכאן, בתור כאילו משתנה מקומי של הפונקציה, אם זה יעזור במשהו. נראה. כי הרי כשאני מגדיר את הפונקציה זה לא שהפור מתחיל לרוץ, רק כשאני קורא לפונקציה, אז יש מצב שזה לא יעבוד. תכף נראה. טוב, מה יש פה? זה אני לא צריך, זה של החיפוש. אוקיי, אז יש לנו איזשהו אובייקט אבא, מרקל, כאילו שממנו ניצור את הצומת ביניים כללי ואת העלים, שבעצם יורש מטיפוס abstract base class שמתוך ה-ABC, שזה כמו למשל בג'אווה, אם ראיתם מחלקות אבסטרקטיות מופשטות שאי אפשר באמת ליצור אובייקט מהן עד שמגדירים את ה... מממשים את הפונקציות, נגיד פה, אם לא מימשו את הפונקציה get hash ו-get height, אז יקפוץ exception, ובמילא אי אפשר, לא יהיה אפשר ליצור את האובייקט הזה. עכשיו, מה שיהיה משותף לכל ה... גם אם זה עלה, גם אם זה צומת באמצע או שורש, כולם עושים hashing, אז אפשר להתחיל להם את הפונקציות, לשלוח פונקציות hash, לאינישליזר, למאתחל, ולשים אותה בתור איזשהו אטריביוט. עכשיו, אנחנו נרצה גם, כל פעם שנעבור לשכבה אחת למעלה, לקבל את ההש של מי שנמצא מתחתנו, כאילו לפי האינדקס מספר סידורי שלו. נצטרך את ההש, ואת הגובה אולי, כאילו, יש מצב שנצטרך, עוד לא ברור בשביל מה. לפעמים הצורך עולה רק אחרי שמתחילים לתכנת. יש לנו אובייקט של עלה שיורש מהמרקל אובייקט, ובאמת הוא חייב, הוא כבר מה שנקרא קונקריט קלאס. זאת אומרת, מחלקה מוחשית, שאני יכול לייצר ממנה אובייקטים.
אז הש פשוט יחזיר את הסלף הש, שתכף נגיד איך מגדירים אותו, וזה בעצם גטר, אפשר להפוך את הדבר הזה לפרופרטי, באמת ששווה לעשות את זה, אבל בינתיים נשאיר את זה ככה, כדי שלא נצטרך לקרוא לפונקציה, פשוט נוכל לרשום נקודה, כמו הנקודה הש הזה, וגט הייט. עכשיו להעלים, אמרתי שהגובה מתחיל כאילו מהקרקע כלפי מעלה, אז גובה הוא 0, ומה אני צריך חוץ מלשים לו את הפונקציית הש? עכשיו אני רואה שבעצם בשביל לחשב את הש אני צריך להפעיל את ההש פונקשן שקיבלתי עבור הדאטה המסוים, שכרגע אנחנו עוד לא אומרים מה זה הדאטה, אבל הדאטה בעצם זה, אמרנו שבתיקיות יושבים התכנים של העלים שצריך כאילו מהם להתחיל ולעשות עליהם הש, ואז יש לנו את העלה. אז הדאטה בעצם זה מה שאנחנו נקרא מתוך הקבצים, ועליו אני פשוט שמתי פה עוד פקודת ביניים, למה צריך את ה-X-Digest, כי אחרי שאני עושה הש אז אני מקבל איזושהי מחרוזת, ובדרך כלל מה שאנחנו רואים, אנחנו נראה זה כשנריץ את זה, שהתצוגה הפופולרית של MD5 זה שעושים לו איזשהו תמצות, digesting, כאילו לעכל אותו לצורה יותר קצרה, לאו דווקא זה ייראה כאילו למה יש פה הקס, אנחנו נראה שם אותיות ומספרים, אבל זה יהיה משהו יותר קצר, וזה בפועל מה שאנחנו נצטרך כדי להמשיך לעשות את החישובים. כאילו זה מה ש... אפשר... הסיבה ששמתי את זה, ראיתי עוד קוד אחר שלא עשה את זה, זה פשוט יש פה איזשהו שלב של אנקוד, לא, זה של אסקי, למה... אני זוכר שהיה פשוט צריך איזה לקשר ביניהם, תכף נבדוק. וסלף, סלף הש, זה בסוף מה שאני צריך לשמור, את ההש של המתומצת. עכשיו, למה, אם אני חוזר שוב לקובץ טקסט, אני אמצא אותו, כנראה נסגר, לא. יש לי פה את ה-initialization וקטור, זה דווקא מאוד מזכיר X-Digest של MD5, אם נלך ונחפש באינטרנט אז אנחנו נראה דברים שדומים מאוד לזה. ואם אני לא אעשה X-Digest, אז אני אראה משהו הרבה יותר ארוך, שיכול גם להכיל תווים אחרים. עכשיו למה הקס? כי באמת זה בבסיס, אתם רואים שזה באותיות קטנות, זה תמיד אותיות קטנות, אבל זה בסיס הקסדצימלי. יש לנו עד האות F, וזהו, כאילו מספרים, ועד A עד F. אז משם זה מגיע תמצות ב-X, בבסיס הקסדצימלי. ונשאר גם לומר למה צריך בכלל את ה... לקרוא ל-init של המחלקת אב, של הסופר, עם ההש פונקשן. למה צריך כאילו להתחיל, בג'אווה הרי זה מתבצע אוטומטית, הקריאה כאילו לבנאי ולמאתחל של האבא, ובפייתון זה צריך להיות במפורש. עכשיו, לא רק זה, כאילו, יש בעיה שלא תמיד זה כדאי לעשות את הקריאה הזאת. ואני לא בטוח מי זה הבן אדם שכתב את הפוסט הזה, ומתי זה, ג'יימס וואי נייט, בואו נראה, last updated הוא 2010, אז לא יודע, בתקופה של פייתון 2, אבל אני לא בטוח כמה זה, הוא מדבר פה על זה שזה מסוכן, כאילו הוא השתמש בסופר אינית, אבל ואני חושב שהוא לא היחיד שאומר את זה, אבל איך הוא תדעו כמה זה מעודכן. אז אם נגיד נעשה using super נקודה init python discouraged, אוקיי, אז פה דווקא הם אומרים שזה בסדר, זה לא שייך, זה רשם מרובע.
אז כנראה שפתרו את העניין הזה, שזה... פשוט נתקלתי גם בעוד מישהו שכנראה חי בפייתון 2, בתקופה של פייתון 2, והוא אמר שכאילו זאת לא הדרך להתחיל את האובייקט, כאילו שאתה מנסה לתפוס טרמפ על הפונקציית התחול של האבא שלו. כאילו התווכח עם איזושהי סטודנטית. טוב, אז סופר צ'ארג' אפשר להתחיל לקרוא על זה, זה ארוך. נשאיר את זה אולי לסוף בתור נספח. בינתיים, אז בעצם אם כבר אנחנו פה, אז למה שלא נבין בשביל מה הסופר אינית הזה נמצא כאן, אם כביכול כל מה שהוא עושה זה להתחיל את ה-hash function של המחלקת R. אז אם אני חוזר רגע ל-real python, זה ייקח קצת זמן אבל נעבור על זה זריז. בעוד שפייתון היא לא שפה תאורה של תכנות מומחי עצמים, היא שפה מולטי פרדיגם, כאילו כמה גישות ביחד. היא גמישה מספיק כדי, וחזקה מספיק כדי לאפשר לכם לבנות אפליקציות שמשתמשות בפרדיגמה של תכנות מומחי עצמים. אחת הדרכים שבה פייתון משיגה את זה על ידי התמיכה בהורשה, which does with super, כאילו בזכות הדבר הזה. ומדריך זה נלמד על הבאים. הקונספט של הורשה, הורשה מרובה, אנחנו לא ניגע בזה כי זה לא כזה שימושי, ולהפך זה לפעמים גם בדרך כלל לא מומלץ, עושה הרבה בעיות. זה בעצם לרשת משתיים או יותר מחלקות אב. בג'אווה למשל אפשר לרשת כאילו לממש כמה ממשקים ולרשת ממחלקה מסוימת, זה משהו אחר. איך פונקציית סופר עובדת? How the super function is, איך היא עובדת בהורשה יחידה ובהורשה מרובה, אנחנו לא ניגע בזה. אוקיי, okay. אם יש לכם ניסיון משפות תכנות מונחי עצמים אחרות, אז בטח אתם מכירים את הסופר, נגיד מג'אווה. אם לא, אל תפחדו, יש, בעוד שהתיעוד הרשמי מאוד טכני, ברמה גבוהה, סופר מאפשר לכם גישה למתודות של מחלקת האב, שיורשים ממנה. מהסאב-קלאס, מהתת מחלקה שיורשת ממנה. אוקיי, אז למשל אנחנו קוראים לאינית של המחלקת R. סופר לבדו מחזיר אובייקט זמני של המחלקת R, ושאז מאפשר לך לקרוא למתודות של המחלקת R. אוקיי. כי הרי מה זה מתודות? כאילו, יש מתודות הם נקרא bounded method. כאילו, זה ממש צמוד לאובייקט. יש כאלה שגם תקפות במחלקה עצמה. למה שתרצה לעשות את זה? אוקיי. בעוד שהאפשרויות מוגבלות על ידי הדמיון, common use case, כאילו תרחיש נפוץ, בבנייה של מחלקות שמרחיבות את הפונקציונליות, כאילו ממשיכות אותו, את הפונקציונליות שנבנו במחלקות שכבר נבנו. אז למשל אצלנו זה היה פשוט לשים את הפונקציית הש ועוד שתי פונקציות, אז זה הקטע של ההורשה. לקרוא למתודות שכבר מומשו בעזרת סופר, חוסך לנו מהצורך לכתוב מחדש את אותן מתודות במחלקות הירשות. זה מכירים מתחות מתחי עצמים. ומאפשר להחליף את הסופר קלאס עם מינימל קוד צ'יינג'ס. To swap out, כאילו להוציא החוצה. אוקיי, הם לא מסבירים עדיין מה זה. סופר והורשה בודדת. אם אתם לא מכירים מה זה הורשה, קונספט שבו מחלקת בן יורשת את התכונות וההתנהגויות ממחלקה אחרת מבלי צורך לממש אותם מחדש.
עכשיו הוא אומר, בשביל להבין את זה נסתכל על קוד, למשל צורות, אז הנה יש לנו רקטנגל, מלבן, ריבוע זה סוג של רקטנגל, הוא היה אמור לרשת ממנו, פה זה פשוט שכפול קוד, ועכשיו הם אומרים שזה לא מייצג את הקשר בין, בין שתי המחלקות, ולכן אם נשתמש בו רשע, אז זה כן ישקף את העולם האמיתי בזה שסקוואר יורש מרקטנגל. עכשיו אני כבר אומר שלא תמיד, כאילו אחד היתרונות בפייתון זה שלא חייבים להשתמש בתכנות מונחי עצמים, לא תמיד כדאי ליצור מחלקות. יש הרצאה של ריימונד הטינגר, של, אני חושב שזה שלו, Don't Use Classes. זה של מישהו אחר, בואו נחפש את זה. אוקיי, יש מ-2012 כנס של פייקון, Stop Writing Classes. אני חושב שזה תקף גם להיום, בסך הכל זה כמעט חצי שעה, אפשר מתישהו לראות את זה. אבל היתרון הוא באמת שכאילו איזשהו, יוצר איזשהו סדר או קריאות בכל, אבל מבחינת יעילות זה לאו דווקא הכי טוב שיש, כי זה מוסיף, שלבים בדרך. אוקיי, אז מה יש לנו פה? אנחנו מצהירים רק על זה שריבוע יורש ממלבן, ובעצם מתחילים מלבן שהרוחב והאורך שלו זהים, כל השאר אותו דבר. אז את זה אנחנו, אוקיי, אז את זה ראינו בלי לשכפל את הקוד, וזה כל מה שעכשיו צריך לעשות. אוקיי, מכיוון שהאינית של שניהם מאוד דומים, הם יכולים פשוט לקרוא לה אינית של הסופר קלאס, כאילו לחסוך לכם בכתיבת קוד. From that of, כאילו להשתמש ב from that of square by using super, this sets the length and width, כאילו שם את האורך ורוחב, מבלי ש even though you just had to supply a single length, בעוד שהיינו צריכים לספק רק אורך יחיד. כאילו פה למשל, זאת הכוונה, בסוף כאילו שמים את זה בשני המקומות. כשאתם מריצים את זה, למרות שלריבוע אין לא מממש במפורש את אריה, את החישוב של שטח, הוא משתמש בזה של המחלקת R ומדפיס את זה. עכשיו זה ברור כי זה יורש את ה, זה כבר לא abstract class, כאילו זה ממש יורש את המתודות שלו, לא, אין צורך לממש אותן. סופר קלאס, אוקיי, זה אמרנו, יש להם מפרסמים קורסים, מה עוד סופר יכול לעשות? מאפשר לכם לקרוא למתודות, זה אמרנו, primary use case is to extend, להרחיב את הפונקציאליות של המתודה שיורשים אותה. למשל, פה יש לנו קובייה שיורשת מריבוע, יש לה עוד איזושהי תוספת לאיך לחשב את השטח פנים, כאילו זה פונקציה שלא קיימת בריבוע, ואיך לחשב נפח בעזרת, שוב, בעזרת מתודות של המחלקת R. אוקיי, בסדר, לא משהו חדש. בסדר, זה נשען על המתודות של המחלקת R. אוקיי, עכשיו תשימו לב בנוסף לכך שהקובייה אין לה אינית משלה, בגלל שהיא יורשת את האינית של סקוואר. מה הכוונה? doesn't really do anything differently for cube. אוקיי, זה אין שום שינוי, ולכן אפשר לדלג על ההגדרה של אינית. עכשיו, הם אומרים שהאינית תיקרא אוטומטית, זאת אומרת
ברגע שמישהו ייצור אובייקט של קיוב ויעבירו לו בבנאי את מה שסקוואר מצפה לו שזה האורך, במקרה של ריבוע זה פשוט יש לו x ו-y, כאילו אורך רוחב, אבל קיוב יש גם גובה. עכשיו, שימו לב שהריבוע קורא לאינית של המחלקת אב שלו, שזה רקטנגל. אוקיי, אבל אז למה שזה יעבוד לי עם קובייה? כי קובייה בעצם מורכבת משש פאות, שכל אחת מהן זה ריבוע, ובעצם זה מלבן שהאורך והרוחב שלו זהים, אז בגלל זה אפשר כאילו לנצל את זה. לא שזה הכי ברור, אבל זה נכון. אוקיי? זה אמרנו, סופר מחזירה אובייקט, כאילו נציג, שליח, to a parent class, so you call a method you want to direct, you want directly on it. זאת אומרת, אמרנו בהתחלה שזה הסופר מחזיר איזשהו אובייקט זמני שמתאר את האבא, אפשר לנסות להיזכר מה שהם רשמו פה. הם אומרים לא רק שזה חוסך לנו מלרשום מחדש את החישובים של השטחים למשל, זה גם מאפשר לנו לשנות את המימוש הפנימי של חישוב השטח במיקום בודד. זאת אומרת זה ספציפית במחלקת אב, אם נשנה את החישוב שטח של המחלקת אב, אז זה גם השינוי ישתקף במחלקות של הבנים שהן משתמשות במתודה הזאת. זה שימושי במיוחד כאשר יש לכם מספר של מחלקות יורשות, שיורשות ממחלקת סופר, כאילו מחלקת אב אחת. ויש פה איזה צלילה לעומק, הרחבה על סופר. לפני שלא ניגע בזה בהורשה מרובה, בואו ניקח סיור קצר ואיך במכניקה של סופר. בעוד שהדוגמאות למעלה קורות לסופר בלי שום פרמטרים, סופר יכולה לקחת שני פרמטרים, הראשון הוא מחלקת בן, והשני הוא פרמטר אובייקט שהוא אינסטנס, כאילו מופע של המחלקת בן, של אותה מחלקת סאבקלאס. בואו נראה שתי דוגמאות שמראות מניפולציה מה המניפולציה של המשתנה הראשון יכולות לעשות בעזרת המחלקות שכבר ראינו. אוקיי, אז אם יש לי פה, הנה יש פה init, self ולנט. עכשיו, self, לא רגע, יש פה טעות, הכוונה, זה תמיד מופיע במתודות שקשורות לאובייקט, הכוונה לסופר, שפתאום אני שולח לו, אוקיי, קח סקוואר, וקח אותי, כאילו האובייקט שכרגע אני יוצר, שהוא מטיפוס סקוואר, ואז תעשה את ה-init length length. עכשיו, מה זה עושה? הקריאה הזאת היא אקוויוולנטית, כאילו שוות ערך לסופר הריק, הקריאה הריקה, the first parameter מתייחס אמרנו מה זה מתייחס, בעוד שהשני מתייחס לאובייקט מאותה תת מחלקה, שזה סף, במקרה הזה, ואפשר לקרוא לסופר עם מחלקות אחרות כמו כן. אז פה זה כבר דוגמה שזה יהיה שונה מלקרוא לסופר ריק, בואו נראה. אוקיי, פה אני רואה סופר. אני רואה פה סופר, אוקיי, יש קיוב, ואז הוא אומר, הרי קיוב יורש מסקוואר. אוקיי, מה קורה פה? אומרים שבדוגמה הזאת אנחנו מציבים, כאילו מגדירים את הסקוואר כסאבקלאס ארגומנט לסופר, אוקיי, במקום קיוב שראינו מקודם. מה זה גורם לסופר? זה גורם לו להתחיל לחפש בעץ הורשה כנראה,
לחפש מתודה מתאימה, במקרה הזה של שטח. עכשיו למה שטח? כי אנחנו רואים את זה ברמה אחת מעל סקוור. אוקיי, אז זה אומר לו איפה להתחיל לחפש כנראה בהיררכיה, כאילו אמרתי של השכבות הורשה, אינסטנס היררכי. במקרה הזה זה מגיע, זה מוצא של מלבן, זה האובייקט הכי, המחלקה הכי קרובה בעץ הורשה שיש לה חישוב שטח. זאת אומרת שזה לא כולל השכבה של הסקוור, זה הולך ומחפש מעל, החל מאחד מעל סקוור, שבעצם הוא יורש מרקטנגל. זה מה שזה אומר. וסף, כנראה שהכוונה זה תחשב עבורי, לפי איך שזה מוגדר נגיד ברקטנגל, תחשב את השטח שלי, משהו כזה. ההתנהגות לא תשתנה, אבל תדמיינו שסקוור גם מימש אריה משלו, שרציתם לוודא שקיוב לא משתמש בה, כלומר כאילו מדלג עליה בעץ הורשה. אז אם היינו קוראים לסופר בדרך הזאת, אז היינו יכולים לעשות את זה, כאילו לומר אני לא רוצה את המתודה שהרשתי מאבא שלי, אני רוצה שלחל מהסבא שלי ומעלה. אז בחיים לא נתקלתי בזה, אבל זה יכול להיות שימושי. מה לגבי הפרמטר השני? בואו נזכר שזוכרים שאובייקט, this is an object, זה אובייקט שהוא מופע של המחלקה ששמים בו פרמטר הראשון. ואז אם נעשה is instance cube square, זאת אומרת האם cube הוא כאילו יכול להיות מופע או בן של ריבוע, במקרה הזה כן, כאילו כמו שאתם רואים פה, instance or subclass of the class info, כאילו של ה-second argument, object, class info. אוקיי, אז זה חייב להחזיר true, בסדר? על ידי החלה של ה-instantiated, האובייקט שנוצר מופע שלו, סופר מחזירה bound method, מה שדיברנו, שזה בעצם מתודה שכאילו צמודה או מוגבלת לאובייקט. זאת אומרת, which give us a method, the object's context such as any in, אוקיי, שנותנת לה, נותנת, which gives the method, נותנת למתודה את כל הקונטקסט, כל ההקשר, כל הזיכרון שהאובייקט מכיל באותו הרגע. כאילו נגיד באובייקט דיקשנרי שלו, דנדר דיקט, כמו such as any instance attributes. אוקיי, כאילו תכונות של המופע. אם פרמטר זה לא כלול, המתודה, the method returned, המתודה שתוחזר היא בסך הכל פונקציה שלא קשורה, לא מקושרת להקשר של האובייקט. כשאנחנו אומרים על מנת, אני אישית נתקלתי בקונספט הזה בפייתון דיפ דייב של יודמי, אומרים שלעוד מידע על מה זה bound method ו-unbound methods ולעומת פונקציות, זה קשור לנושא של descriptors. בואו נראה אם אנחנו ישר נגיע לזה. פרוטוקול is simple, הפרוטוקול של decorator. מה אנחנו בדרך כלל רואים בדקורייטור? יש את ה-get, set של אטריביוטים, ונגיד, אוקיי, בדרך כלל מה שאנחנו רואים, מה זה decorator? זה שאתם שמים את השטרודל מעל הגדרה של פונקציה או משהו כזה. get וset זה מה, איך אנחנו רוצים שהאובייקט ישתנה, זאת אומרת מגבילים כאילו את הגישה שלו, לא שהשינוי והקבלה שלו זה יכול להתבצע למשל תחת תנאי מסוים, ולא סתם שכל אחד יוכל לחרבש לנו את האובייקט. אז נגיד פה הם עושים reveal class, y שווה 5, אין כל כך זה, ואז
זה מפעיל את ה... זה קורה בעצם לגט, דנדר גט, וזה קורה לסט. עכשיו שוב, יכלו לשים פה תנאים, לאו דווקא שזה יעשה את השינויים, ובעצם דרך, לא רוצה להגיד שזה דומה לפרופרטי, אבל זה סוג של דרך ליצור איזשהו שינוי בהתנהגות. עכשיו, properties, class methods are all based on the descriptor protocol. כולם מממשים את הפרוטוקול הזה מבין אלו. ופה בדיוק מדברים על property. נושאים ששווה לדעת לעומק, מי שרוצה לדעת להיות מקצוען בפייתון. וזה ממש ההמחשה מה זה bound method. נניח אם עושים d.f. צריך ממש לקרוא את כל הדוגמה. אוקיי, יש את הקלאס, יש את f, ואז רואים שאם אנחנו סתם ניגשים דרך הקלאס דיקשנרי, אז זה מדלג על הקריאה לגט, אז זה רק יחזיר את הפונקציה, את הפונקציה של האובייקט. אבל אם עושים d.f, כאילו לקחת מהקלאס את ה-f, אז גם אתם תקבלו את הפונקציה עצמה, ואתם רואים שזאת כאילו אותה כתובת זיכרון, זאת אותה פונקציה. אבל אם זה, אני פחות מכיר מה זה qual name, to support introspection, כאילו זה לניתוח לעומק. אבל אם אתם תיצרו אובייקט ואז תעשו לו את הנקודה F, אתם תקבלו bound method. בעצם מתודה שכאילו היא שומרת את המצב של האובייקט באותו רגע. יכול להיות שיש לה כל מיני אטריביוטים פנימיים, כל מיני משתנים פנימיים שייחודיים ספציפית לאותו אובייקט. והנה יש, אם הם עושים self, מקבל איזשהו אובייקט של D. אוקיי, ויש את הקלאס, קלאס מתוד. כאילו מה, חושב שזה מה, כאילו מה, לא סגור על מה זה, צריך לבדוק אם זה נותן את הטיפוס של F או משהו אחר. כאילו יש הבדל בין לעשות את טייפ של אובייקט מסוים, לבין לעשות את הנקודה קלאס שלו. יש איזשהו הבדל קטן. אתם יכולים לעשות גוגל על זה. אז אחרי שקצת קראנו מה זה bound ו-unbound method, מה הם אומרים פה? באופן טכני, סופר, לא מחזירה מתודה, אלא מחזירה proxy object, שזה אובייקט שכאילו delegates call, כאילו מאציל, מה זה, אני חושב שזה ההצלה. הרי פרוקסי עושה כאילו ציר נציג בא כוח, כן, סוג של delegates call to the correct class methods, כאילו מעביר את הקריאות למתודות של המחלקה, המתודות הנכונות של המחלקה, מבלי ליצור additional object in order to do so, מבלי ליצור אובייקטים נוספים. אבל זה לגבי זה שאמרנו מה סופר מחזיר, האובייקט הזמני הזה. זה כאילו, לא כל כך מסבירים מה המהות שלו, אבל הוא עושה את ה... הוא מביא לנו את המתודות שאנחנו מבקשים, את ה-bound method. פה רשמנו הרי שזה bound method. By including in session the object, super returns... זה המקרה של, שאנחנו נותנים לו... נותנים לו instantiated object, איפה זה היה? פה. זאת אומרת, זה ייתן, כאילו ייקח את המימוש ממחלקה אחרת, אבל יביא לנו מתודה שצמודה לאובייקט. אוקיי. זה עברנו, סופר, זה אני לא רוצה לגעת בכלל. ואולי יש פה עוד משהו, method resolution order, זה שאלה אם זה תקף רק ל...
או רשע מרובע או לא. האמת שזה כאילו זה קונספט של תכנות מונחי עצבים, של מאיפה, איפה הוא מתחיל לחפש מי ה, את המתודה שצריך בעץ או רשע. This comes in handy when you're using super because the method, כאילו הסדר שמבררים מי המתודה הרלוונטית, אומר לנו בדיוק איפה פייתון מחפש את המתודה שאנחנו קוראים אותה ביחד עם סופר ובאיזה סדר. בואו נראה דוגמה. בכל קלאס יש method resolution order attribute שמאפשר לנו לבחון לעומק. אוקיי, נגיד פירמידה, אני רואה שזה קודם יש את המחלקה עצמה במיין, אחרי זה משולש, אחרי זה מלבן, זה פשוט זה, אוקיי, זה רואים שזה הורשה מרובע, כי לפירמידה יש לה כאילו חרוט שמורכב מארבעה משולשים, ויש לה ריבוע בבסיס, וזה יכול להיות גם מלבן. אז אני הולך לדלג על כל זה, זה לא רלוונטי לנו, זה פשוט במקרה שזה יורש מכמה מחלקות, איך הוא קובע את הסדר של החיפוש. לא צריכים את זה, ובאמת זה מוזכר פה, אז אני פשוט מדלג על זה. ונראה לי גם כאילו ממשיך מולטיפל אינריטנס וסיכום, אז נדלג גם על זה. אז לכאורה לא דיברו שאומנם זה רק real python וזה לא הדוקומנטציה הרשמית, לא דיברו שם על שום כאילו דברים רעים בקריאה לסופר אינית, גם לא אמרו כל כך למה אנחנו חייבים את זה, אבל במקרה שלנו אם אנחנו עושים סופר אינית עם hash function אז פשוט שם אותו כאן, זאת אומרת במקום שאני אצטרך לעשות עכשיו את הדבר הזה, אני משתמש במחלקת אב כדי לעשות את אותו דבר. עכשיו לדעתי אם נשאיר רק את השורה הזאת ונמחק את זאת זה עדיין יעבוד, אבל בסוף נשאיר את זה. מה עוד יש לנו? אוקיי, מרקל נוד. אוקיי, אז אמרנו יש לנו תעלים ויש לנו את כל שאר הצמתים. אז חוץ מההש פונקשן יש לנו פרמטר כאילו של המספר ילדים שהוא קבוע לכל עץ. אז למה כאילו יש לי שתי אפשרות, או שאני שומר את זה פה בתור מחסן את זה בתוך הנוד שידע להריץ את הנוסחאות שלו ככה בהתאם לפרמטר הזה, או שאני, הרי יש לי פה קלאס, או שאני אקבע את זה בתור איזשהו משתנה גלובלי, שזה לא טוב. אני מנסה לחשוב על עוד אופציות, חוץ מלשים איזה כאן. אולי יקפוץ לנו בהמשך. אוקיי, אז את זה הוא מקבל מבחוץ, מהחלק שטוען את הקבצים. ולכל צומת ביניים, או שורש, יש גם ילדים. אז אפשר לעשות מערך של כאילו רשימה של ילדים שאנחנו הרי בונים את העץ מלמטה למעלה, אז נמלא אותה תוך כדי מלמטה למעלה, משמאל לימין. איך אני מה זה להוסיף ילד? עכשיו יש פה כל מיני בדיקות של תקינות של הקלט, זאת אומרת אם מישהו מנסה להוסיף לי ילד אבל כמות ילדים שלי גדולה או שווה, כאילו הרשימה שלי מלאה מבחינת התקציב, אני לא רוצה שיהיו יותר ילדים ממה שאמורים להיות, אז raise value error, אוקיי. אם זה מה שאני מקבל להוסיף כילד זה לא אובייקט שהוא מרקל אובייקט, זאת אומרת לא מטיפוס של המחלקת אב, למה דווקא המחלקת אב ולא מרקל נוד? כי הילדים של השכבה אחת לפני הכי תחתונה הם העלים, אז אני צריך לתמוך בשני המקרים.
שבזה הם בודקים שהchild הוא מטיפוס Merkle Object, ושזה מה שיורש מהAbstract Base Class, והבדיקה של ההאש פונקשן צריך להיות אחיד לאורך כל העץ. אז אם מישהו מנסה להכניס לנו הש פונקשן שהוא לא מתאים למה שכבר יש לי, אז נשימו לב גם לזה שפה מתייחסים לאטריביוט הזה, וכאילו יש הנחה סמויה שאינית בעצם יצר לנו את האטריביוט. זה בעצם אנחנו עושים קריאה ממשהו שכבר הותחל לפני כן. אז לאו דווקא שזה יוצר את הקוד הכי קרי שיש, אבל בסדר, בואו נמשיך. ואז אם זה עובר את כל הבדיקות, מוסיף את הילד לרשימה. אוקיי. Def get number of children, מחזיר את האורך, כמה ילדים יש לי כרגע, שזה האורך של הרשימה. Get hash, איך אני, זה כבר אחרי ש... אוקיי. אז כביכול זה אמור להיות נראה לי calculate hash. למה? כי בעצם פה מתבצע סוג של החישוב, כי אם הכמות ילדים שלי היא לא מה שאמור להיות, אז חסרים לי ילדים כרגע. שגיאת זמן ריצה, להוציא exception. כאילו מקרה לא תקין. עכשיו, האש שלנו בעצם מורכב קודם כל משרשרים את האשים של הילדים משמאל לימין. עכשיו אנחנו בכוונה עשינו, כאילו אתם תראו שאנחנו נכניס את הילדים משמאל לימין, אז בגלל זה בעצם היתרון ברשימה כביכול, ששמרנו אז איזשהו סדר הכנסה מסוים, ואנחנו מתחילים מתחילת הרשימה עד הסוף שלה לפי הסדר ומשרשרים את ההאשים. עכשיו אפשר, כאילו אם זה היה ממש בזבזני, הרי כביכול זה כל פעם יוצר סטרינג חדש. לא שזה כזה נוראי, אבל אם בודקים ואם הולכים נגיד יש פה אני רואה גם בלוג, אבל למשל בסטאק אוברפלור הרבה אנשים נכנסים, אז סביר להניח שנראה כאלו אנשים שמשווים ביצועים. פה ספציפית זה לא הפוסט שרציתי לפתוח, כי היה בן אדם שישבה בין 5 שיטות, אבל מישהו, נגיד התשובה הכי פופולרית פה, לא זה דווקא, אומרים שהג'וין למחוזת ריקה זה כביכול הכי נוח והכי יעיל, ויש כאלה שאומרים אל תעשה אופטימיזציה עד שאתה חייב, מה שנקרא Premature Optimization, אל תתפתה, והנה זה כאילו האופציה הכי פשוטה והכי מהירה. בכל השאר, כל השיפורים הם ממש בהבדלים מאוד קטנים. אז אם במקום זה אני אעשה למשל, איך אני הולך לעשות את זה? הרי יש לי רשימה כבר. אבל אני צריך את ההאש של כל אחד מהם, אז אני יכול לעשות רז שווה ל... מחוזת ריקה נקודה join, של אני יוצא רשימה חדשה c נקודה get hash for c in self children. זאת אומרת אני יכול להפוך את זה לסוג של list comprehension במקום הלולאה הזאת. כן, נראה לי רק חסר לי סוגריים, ובסוף אני צריך לעשות הש של הרזולט. עכשיו לפני שעושים את ההש הזה, יש פה איזה עניין של צריך לעשות את ה-X digest, אבל לפני כן זה פשוט יקפיץ לכם שגיאה, שאם תנסו לעשות את זה בלי האנקוד הוא לא ייתן לכם, הוא יגיד שחייב להיות איזשהו קידוד. עכשיו ההנחה פה שהמחרוזת המקורי של ההאשים, כלומר אני לא סגור אם זה דווקא אפשר להסיק את זה מכאן, אבל נניח אם הייתי פותח את אחד הבלוקים,
אז אתם רואים שחוץ מ... יש לנו כאן תווים באנגלית, גדולים קטנים, וזה עוד לפני שפעם ראשונה חישבנו את האש, ויש מספרים. אז יכול להיות שהמכנה המשותף ל... הרי מה זה ל-encode? זה מי... מי כאילו... קידוד מסוים, נגיד אסקי או UTF-8, אנחנו עוברים לבייטס, זה מה שזה עושה. עכשיו כנראה שזה מה שמשותף לכל התווים האלו, שזה באסקי, למרות שאפשר להגיד גם זה בייס 64, זה לא שייך, זה לא... אז אנחנו נשאיר פה איזה break point שנראה את הסטרינג אחר כך, ואפילו נחלק את זה לשני חלקים, נראה מה קורה אחרי שאנחנו עושים לו encode לאסקי. אנחנו פשוט encode the string, מקודד את המחרוזת בעזרת הקודק, כאילו coder the coder, שרשום עבור הפרמטר encoding, מעביר את זה לבייטס, לא רשום את זה פה, הנה בייטס. ואחרי שזה עושה את הקידוד, אז זה מריץ, זה כבר חלק שהוא קצת לא רואים אותו מכאן. זה קודם עושה לזה הש עם ה-MD5 ואז עושה את התמצות שאנחנו מחפשים. אז במקום get hash, זה תכלס היה צריך לקרוא לזה calculate hash. זאת אומרת אולי להפריד את הפונקציה הזאת לשני חלקים, שאחד מזמנים אותו לפי דרישה שיחשב את ההש, ואז ייצור איזשהו אטריביוט דינמי, ורק מתי שנדע שהוא, כאילו אחרי שעשינו את הקלקולייט נעשה גט. ואיך אני מקבל גובה של צומת פנימי, זה אפשר להשתמש במה שידוע כבר לבנים, כאילו אנחנו בונים את העץ מלמטה למעלה, אז בוא תביא לי את ה... גובה של אחד הבנים, נגיד הבן הראשון, זה הכל, הם אמרו ב-PDF, כאילו, בגלל שהעץ מושלם, זאת אומרת שכל העלים באותו גובה, אז אפשר לקחת את הגובה של אחד העלים, וממנו להבין את ה... כאילו זה 0, תוסיף 1, תגיע לגובה של זה, תוסיף 1, תגיע לגובה של זה, וכן הלאה. אוקיי, זה פשוט גישה של חישוב bottom up, מלמטה למעלה. לא הייתי קורא לזה, אין פה רקורסיה, זה פשוט בנייה מלמטה למעלה. עכשיו, איך מכל המחלקות האלו, איך אנחנו בכלל כותבים את הקוד שלנו? אז רואים פה שתי פונקציות, אחד שבונה עץ, כאילו קריאייטרי ובילטרי, שמות לא כאלה ברורים, אבל אם נסתכל על מיין אז נראה שקודם כל יש לי את בילטרי, ובילטרי בעצם קורא לפונקציה שמעליו, שזה הקריאייטרי, יש את זה פה בפנים. אוקיי, מה זה הבילטרי? יש לנו את ה... אמרנו שיש 16 עצים, 16 בלוקים, אז יש פה איזשהו... ובעצם כאילו דיקשנרי של השורשים. למה דיקשנרי? כי כנראה יהיה לכל צומת איזשהו אינדקס וערך של ההש. הביטוי הרגולרי של הוא נועד לחלץ את הפרמטרים מתוך השם של התיקייה, תכף נעבור על זה. אז עכשיו זה הקטע שאנחנו רוצים ממש לקרוא את השמות של התיקיות. אז מה יש לנו? עבור כל קובץ בתוך גלובל, וזאת לא השיטה היחידה לעשות את זה, זו אחת השיטות. תמיד אפשר לבדוק בסטאק אוברפלואו מה השיטה המומלצת, או בדרך גוגל. for global.iGlobal, בואו נראה אם יש רשום למה זה i. אני return an iterator which yields the path matching the path name pattern. זאת אומרת שהדבר הזה מחזיר את, מה אמרו? איטרטור? כן, איטרטור. פשוט כשאנחנו עושים את הפור זה עובר על כל
כל האיברים בשרשרת ש... ש... שזה מחזיר. כל פעם הוא מחזיר אחד, אבל אנחנו עוברים על כולם. זאת אומרת, כל, בכל רגע נתון בזיכרון יש אחד כזה. את מי הוא יפתח? הוא ילך, מה הפאט שאני צריך? פט, os.pet.join, קח את סאבדיר, שסאבדיר זה כאילו זה נשלח מהמיין, זה... אני שיניתי את זה לתיקייה נוכחית, כאילו מריץ מ... כי שמתי את הקוד שלי בהתחלה בתוך התיקייה שמכילת הבלוקים, אבל במקרה שלנו עכשיו זה צריך להיות בלוקס, אם אני לא טועה, שמתי את זה כן בבלוקס, ובתוך בלוקס זה שוט בלוקס, אז בכלל אולי עדיף לעשות, בואו נקרא לזה, Shift F6 גם כן, נגיד זה בלוקס 2, מקווה שזה לא יעשה בלגן, ואז אני ארצה להעביר את זה סתם בשביל הכיף לכאן. אוקיי, מה זה נשאר פה איזה קובץ קוד, תתעלמו ממנו כרגע. וואה, שוב פעם פתח לי זה. אוקיי, אז אם אנחנו לוקחים בתוך join, כאילו תצרף לי את הפט של blocks ביחד עם כאילו שים איזה slash ותביא לי את כל מה שאתה מוצא, כל התיקיות. האם אני רוצה למצוא תיקיות גם שנמצאות בתוך התיקיות? לא, אני לא, זה לא מה שאני מחפש, אז recursive שווה false. אם os.path.isdir, כאילו אם שם הקובץ שזה החזיר לי הוא טיפוס תיקייה, זה בדיוק מה שאני צריך, אז מפעילים פה את החיפוש של הביטוי רגולרי עבור שם הקובץ. זה הסינטקס של עבודה על ביטוי רגולרי שעשינו לו כבר קומפייל, כדי כאילו להאיץ את הביצועים, פחות מאמץ בזמן הריצה, יותר מאמץ לפני שמריצים, כאילו לפני שמריצים את הקוד. אז מה זה עושה? זה אומר, תביא לי, השם של התיקייה אמור להיות במבנה הבא, זה ביטוי רגולרי, בלוק, קו תחתון, ספרה אחת או יותר, והסוגריים זה כי אני רוצה לחלץ את הפרמטר הזה לתוך משתנה, אחר כך מקף, הייט, עוד איזשהו אותו מבנה, כאילו ספרות, סאנז, ספרות, וזה הדולר אומר ש אם אני לא טועה יש לנו, צריך לבדוק את זה, יש את זה ויש את הדולר, זה מסמל שזה התו כאילו התחלה, ודולר אומר פה המחרוזת צריכה להסתיים, לא רוצה אחרי המספרים שום דבר אחרת, זה פשוט כאילו ייתן, לא יחזיר שום דבר, הוא יחזיר שגיאה שנעשה את הסרצ' רשום בסרצ' מה זה מחזיר. אם נעשה פה ספציפית זה לא מחזיר, כאילו זה לא רושם מה זה עושה, אבל כן רשום באינטרנט. אוקיי, אם הייתה התאמה, זאת אומרת שזה החזיר משהו ששונה מנן, זה כאילו בדיקה במפורש, אז זה אומר שיש בעיה, זה פורמט שלא ציפינו לו. עכשיו באמת יכול להיות שבאותה תיקייה אנחנו נקבל כל מיני תיקיות של פאי קאש וכאלו, אז אפשר גם להוסיף פה עוד איזשהו תנאי על השם של הקובץ שכאילו מתחיל בבלוק, ואז לחסוך קצת בעיות, אבל זה פתרון פלסטר. ואז אני שולפים את מה שחיפשנו, את השדות בעצם, תביא לי את המאמץ', תביא לי את ההתאמה הראשונית, את זה, לא את ההתאמה, כאילו, את המשתנה הראשון שחילצתי, השני והשלישי, זה מתחיל מאחד, מספר הבלוק, גובה מספר הבנים, ואז
בדיקשנרי רוץ במקום בלוק, כאילו מספר הבלוק, תיצור לי עץ, שזה ה... זה השם של התיקייה, ממנה יקרו הקבצים, זה הגובה של העץ ומספר הבנים. ובסוף, להחזיר את הדיקשנרי של השורשים, שאיתו נמשיך לחשב את הפתרון. עכשיו, בואו נניח שאני עוד לא יודע איך לבנות את, ה... את העץ, אבל נניח יש לי כבר את השורשים, איך אני מגיע לפתרון הסופי? אז יש לי, יש, נתנו לנו את הוקטור התחול לבלוק הראשון, זה כאילו יהיה ההש הקודם, של הבלוק הקודם כביכול, למרות שאין בלוק קודם. עבור I בטווח של מספר השורשים, הדאטה הנוכחי, זה יש פה לולה, הדאטה הנוכחי שווה לפריביוס הש פלוס ההש של הרוט TX כאילו הנוכחי. get hash על הרוט. אחרי זה, אוקיי, אז יש לנו עכשיו הפלוס הזה בעצם הולך לשרשר שתי מחרוזות. זה לא איזה, זה לא מחבר שני מספרים, זה משרשר מחרוזות. וזה אומר שאוקיי, אז עכשיו אני נשאר לי, לפי התיאור של הבעיה, אני חייב להפעיל hash, והוא ישמש בתור ה-previous הבא. זאת אומרת, ה-previous hash יהיה hash לי ב-MD5 של current data encode ASCII, ועל ה-hash לעשות text digest, זה מה שאמרנו מקודם, זה ישמש כ-previous hash הבא, ובעצם ה-current data כאילו של לחשב את ה... אנחנו רוצים לחשב את ההש הנוכחי וממנו להגיד אוקיי זה יהיה ה-previous hash הבא. זה מה שראינו בקובץ טקסט ההוא, מה שראינו פה, מה שהם תיארו כאן. והתשובה או הדגל זה, זה בעצם ההש של השורש האחרון. אז יכול להיות שהניסוח פה הוא לא הכי ברור שיש, כאילו בגלל השמות ובגלל צורת הפעולה, יכול להיות שנרצה לשנות את זה קצת. ואם נחזור לאוקיי, איך אני בונה את ה... איך אני בונה את העץ, כאילו create tree בסוף, זה גם, זה שם לא מדויק, זה בעצם, יש לנו פה build tree, למה, אני הייתי קורא לזה, בואו נקרא לזה, שזה מדויק יותר, generate, הרי זה לא עץ אחד, זה כמה עצים. תייצר לי את השורשים, ולזה, זה באמת create tree, אבל מה שמאפיין את ה... מה שמאפיין את העץ זה השורש, זה מה שמעניין אותנו. אפשר לקרוא לזה, בוא נקרא לזה calculate root, אוקיי, וזה כביכול הקטע קוד הארוך שמממש את ה... ממש מתחיל לבנות את העץ. זאת אומרת, זה מחולק לשני חלקים. בהתחלה אנחנו רוצים לבנות את העלים, לעבוד מלמטה למעלה, כמו שאמרנו. אז יש פה איזשהו תור שבוויקיפדיה זה היה כאילו רשום כמחסנית, אבל זה היה קצת מטעה, כי ב-BFS כשעובדים כאילו לרוחב, אז זה דווקא תור, שזה בדיוק, יש לנו בפייתון תור, כאילו בתור רשימה, דוחפים איבר הוא מתווסף בצד ימין שלה, והראשון שנרצה להוציא הוא גם כן מהסוף שלה, אבל יש לנו עוד משהו שנקרא DQ, שזה תור דו צדדי, שזה מאפשר להכניס איברים בשתי הקצוות בצורה יעילה, כמו רשימה מקושרת דו-כיוונית, אבל נפגוש את זה בתרגילים אחרים, ואז נראה באמת אם למשל כמה קשה לגשת בתור דו-כיווני לאיבר באמצע למשל,
אם זה מהיר או לא מהיר, שאני צריך לבצע חיפוש, לא משנה. אז יש לנו את מה שיחסן את ה... את ה... זה כאילו זה תור זמני, זה לא כמו מקודם לחסן את כל השורשים, זה אפשר לקרוא לזה temp q, שאמרו שהmax size שלו את any moment אמור להיות שווה לגובה של העץ. אנחנו נבדוק אם זה נכון באמת. file id מותחה ל-0, זאת אומרת אם אנחנו נחזור למבנה של התיקיות לבלוקים, אז נראה שבכל תיקייה יש tx ממוספר מ-0 עד האינדקס של העלה האחרון. אוקיי, אז זה בעצם ה-leaf file id, סתם. עכשיו יש, זאת השורה המקורית שהייתה בקובץ PDF, מה כמות הצמתים שהם לא עלים. עכשיו רשמו פה מספר הבנים בחזקת h חלקי, כאילו חלוקה בשלמים במספר הבנים. מה שנשאר מכל זה, אם הרי זה עושה קודם את הפעולה הזאת, סדר פעולות חשבוניות, לוגיות בפייתון, ורק אחרי זה עושה את החילוק, בעצם נשאר לנו כמו 2 בחזקת x חלקי 2, נשאר 2 בחזקת x פחות 1, אז פשוט להחליף את החישוב לזה. עכשיו, במקום number of parents, זה באמת parents, אבל שם יותר ברור זה למשל, איפה השיפט F6 שלי? למה הוא לא עובד לי? אוקיי. Rename call occurrences, אוקיי, אני רוצה, בואו תשנה לי את כל המופעים. num of non-leaf nodes, זה שם ארוך לא כזה טוב, אבל שיהיה. אז באמת אמרנו שאפשר להרכיב את זה מנוסחה, מה שראינו בוויקיפדיה, מספר הבנים בחזקת h פחות 1. עבור i בטווח של מספר הצמתים האלו, מה אנחנו נרצה לעשות? אנחנו נרצה, שנייה וכפי. אז אם נשווה את זה למקרה של העץ בינארי, שפה זה 2 בחזקת h פחות 1, אצלנו זה מספר הבנים בחזקת h פחות 1, יש את השלב של היצירת עלים. עכשיו פה זה שני דברים באותה, במכה אחת. מה זאת אומרת? זה ניסיון לייצר את השכבה שמעל העלים. זאת אומרת עבור כל, בואו נראה, מרקל נוד, שיהיו לו ככה וככה בנים, n זה משתנה, זה כאילו זה נוד, אנחנו נשנה לזה את השם. אנחנו בעצם שוב, כמו שאמרתי, יוצרים את השכבה שמעל העלים, שזה אומר עבור כל num sans עלים אנחנו ניצור מרקל נוד, וזה בעצם משתקף, זה דווקא פחות מתאים פה, אבל רואים שעוברים כאן על מספר הבנים, ומה עושים? יוצרים את העלה, מתוך מה? מתוך זה שפותחים את הקובץ tx file id, כאילו tx0 למשל, למוד קריאה בבינארי. למה דווקא בבינארי? כי מבחינתנו לא מעניין מה, לא מעניין התוכן הטקסטואלי, מעניין אותנו פשוט להפעיל את ההש על המידע הזה. אני לא צריך לראות את התרגום לאסקי, וכל אחד מהנודים האלה שיוצרים, הם מוסיפים לו עלה שיוצרים אותו, נותנים לו את הפונקציית הש שלו, ומה יהיה התוכן של אותו עלה לפני שהרי מרקליף הזה יש לו את ההש,
וה-self נקודה hash זה לא hash function, זה ממש המידע לאחר hashing, זה מה שהעלה מאחסן, אנחנו נשתמש בזה אחר כך כשנבנה את העצמתים לפי ה... כאילו להפעיל את ההש על הבנים שלהם. אז אם נקרא את התוכן ונשלח את של הקובץ ונשלח את בתור פרמטר את ההש פונקשן, נוכל ליצור את המרקל ליף, וזה מוסיף אותו בתור בן של אותו שכבה צומת בשכבה מעל העלים, וממשיכים להתקדם לקובץ הבא. כל פעם אחרי שמסיימים לקרוא קובץ מסוים, מתקדמים לקובץ הבא. עכשיו אמרנו שהפייל ID, כמה פעמים הוא אמור להיות מקודם? כמספר העלים. זאת אומרת, מה שיש לנו בתיקיות זה העלים. שזה בדיוק אומר שאם אני רוצה לעבור על כל העלים, אז זה באמת, זה שתיים זה כמה חזרות יש לי? שתיים בחזקת H. כי זה כאילו זה, פחות... זה ועוד אחת, זה סך כל האיברים בטווח הזה. אז סטאחלס זה מספר העלים, אני לא יודע למה הוא קרא לזה number of parents. זה אמור להיות מספר העלים. בואו נשנה את זה. number of leaf, leaf nodes, או פשוט leaves. לא, זה לא leaves, לא משנה. בוא נשאיר את זה ככה. אוקיי. עכשיו, מה העניין? אוקיי, אז עבור כל אחד, בוא נראה אם, יש, אם זה עדיין הגיוני, כי אני יודע, יודעים שהכל עובד, אבל בוא נראה, בוא נבין את ההיגיון. לא, אתם יודעים מה? מסתבר שאני טעיתי. למה? זה היה מבלבל. שתיים בחזקת... זה 2 בחזקת חשבת עליה ה-i, כל עוד גובו של i שווה לגובה הצומת בראש המחסנית, בוצע השליפה, חשבת צומת האב, ובסוף שלוף את השורש. אוקיי. זה, כמה זה במקרה הזה, אם h שווה 3, 8 מ-0 עד 7, זה, במקרה הזה זה יוצא ספציפית, כן, 8 איברים זה ה... זה המסכמות של העלים, בגלל זה זה חשב את העלי ה-i, אבל בקוד שלהם זה בעצם ליצור ישר את השכבה שמעל. עכשיו בשכבה שמעל, כמה איברים יש לנו בשכבה שמעל? זה בעצם לקחת את השמונה הזה ולחלק אותו בשתיים, במקרה של עץ בינארי יצא לנו 4. במקרה שלנו צריך לחלק במספר הבנים, אז זה לא 2 בחזקת h ואז פחות 1, זה 2, זה נגיד מספר הבנים בחזקת h פחות 1. בגלל זה זה עבד וזה היה נכון, אז אני אחזיר את השם הקודם, וזה לא ננסה code occurrences, נקרא לזה number of, number of leaf parents. זאת הכוונה, ממש בשכבה שמעל העלים, כי במקרה הזה זה מתבצע בחלקים החישוב, לאו דווקא כמו בוויקיפדיה. אוקיי, אז אחרי שיצרנו את השכבה שמעל העלים, זאת אומרת, אנחנו יודעים שכל פעם אנחנו נרצה לקרוא איזשהו קובץ מסוים שמתאר עלה, אבל עבור כל אחד מה... נגיד אם number of sons זה 4, אז עבור כל 4 עלים אנחנו נרצה ליצור את האבא שלהם, אנחנו נוסיף לו רק 4 בנים, 4 עלים. וכל פעם שאנחנו מסיימים ליצור תעלים, רגע שנייה אחת, כל פעם שאנחנו מסיימים להוסיף תעלים לאבא, אז אפשר להוסיף את הנוד הזה שיצרנו, את
המרקל נוד הזה, אפשר להוסיף אותו לתור. עכשיו זה בדיוק כביכול, זה נשמע כמו התור הזמני שהיה מתואר בוויקיפדיה, שפה אמרו שבכל שלב במחסנית נמצאים לכל היותר H צמתים, אז במקרה שלנו, כאילו זה לא תלוי בכלל ב-H. במקרה הזה, כמות האיברים שיהיו, נגיד בפעם כשזה רץ, כמות האיברים בתור, בגלל שאנחנו לא שולפים ממנו, רק אחרי זה, זה יהיה הכמות של האבות, שזה אומר הדבר הזה, number of sons בחזקת h פחות 1. זאת אומרת, התעלמו מהאלגוריתם שהיה רשום בוויקיפדיה, שכביכול הוא קצת לא כזה ברור, והשתמשו ממש בהיגיון כדי לבנות את העץ. אבל טכנית אפשר לחשוב, כאילו, אוקיי, כל פעם אני יכול לקרוא תעלים, מספיק לי מספר הבנים כל פעם כדי לחשב אבא וכן הלאה, ואז אני יכול לחשב נגיד את האבא הבא באותה שכבה, ואז אני יכול אפילו לחשב את השבע הזה, ואז אני צריך לחכות לבאים בתור. אז אפשר לעשות את זה בכמה דרכים. נגיד אם כל פעם מחשבים את השכבה הזאת, אז יהיו לי באותו רגע, זה כאילו זה המימוש הנוכחי, שכל 3, 6, 10 ו-13 נמצאים בתור, ואחר כך נמצאים 7 ו-14, אבל יש כל מיני דרכים לפתור, זה תלוי בכמה בנים יש, כן, תלוי בעיקר בכמה בנים ומה הגובה. זה מזכיר קצת את ההתלבטות מתי להשתמש ב-D0 ו-B0 במקרה נגיד של חיפוש צומת בעץ בינארי, אם הולכים לרוחב או שקודם הולכים לעומק ואז חוזרים. אז מה שאנחנו רואים בקוד זה לא בהכרח המימוש הכי יעיל וחסכוני וזיכרון, אבל הוא בסדר בתור התחלה. גם הוא לכאורה חוסך קצת קוד בטיפול במקרי קצה, כשאני רוצה נגיד, אוקיי, חשבתי את האבא, בואו נעבור לזה שלידו, לבנים שלידו, ואחר כך נמשיך, ואז נעצור. אפשר לחשב, כאילו, אם אני בחצי, זה לאו דווקא חצי, זה העניין. אם אני כן, אם יש לי נגיד ארבעה בנים, אם אני בחצי השמאלי, של העץ, של התת עץ, נגיד של 7, שאני נמצא בו כרגע, או שאני נמצא בחלק הימני. ולפי זה להחליט לאן להמשיך, כאילו ממש לפי האינדקסים. והאמת שיצא לי להשתמש במשהו דומה, כאילו באתגר הנוכחי של 2020. ועכשיו אנחנו בעצם במצב שיש לנו את השכבה הכי נמוכה שמעל העלים, שבסך הכל מכילים את ההשים שלהם, של הקבצים. עכשיו הגיע הזמן לבצע את החוקיות של לקחת כל אחד מהבנים, לקחת את ההשים שלהם לפי הסדר, לשרשר אותם, ואז לעשות הש על זה, וזה מה שאני אחסן בצומת עצמו. זאת אומרת, עכשיו אפשר להפעיל את החוקיות הבאה. כל עוד התור, הגודל של התור שונה מאחד, למה דווקא אחד, זאת שאלה טובה, כי בסוף מוכנס השורש, כנראה בגלל זה, לעומת לבדוק שהתור ריק. Number of leaf parents, אוקיי, זה כאילו שאריות של השם שאני השארתי, כן. פשוט הם השתמשו במשתנה הזה גם לזה. Number of leaf parents שווה number of leaf parents חלקי number of sons. מה זה אומר? שכל פעם שאני רוצה לעבור לשכבה אחת מעל, אני בעצם הכמות צמתים מחולקת במספר הבנים. 4 חלקי 2 זה 2. אוקיי. עבור I בטווח של אותם צמתים באותה שכבה, יוצרים מרקל נוד עם הש כזה ומספר בנים כזה,
ועכשיו הגיע הזמן להוסיף לו את הבנים. עכשיו מי זה הבנים שלו? הבנים שלו זה בהתאם לכאילו מספר הבנים, אני שולף כל פעם מהתור ומוסיף אותו בתור ילד. עכשיו למה שזה יעבוד? כי איך שהרשימה או איך שהתור עובד הוא מסוג first in first out, FIFO. זאת אומרת, אם קודם הכנסתי את 1 ו-2 ואחר כך את כל השאר ואז אני בא לחשב את 3 ואני מוציא מהתור, אז הראשון שיצא זה 1 ואחר כך 2, בדיוק כמו שאני צריך, לפי הסדר. אז מוסיף לו את הילדים, נגיד במקרה הזה 7, אז מוסיף לו את ה-3 ו-6, ואחרי שזה מסיים לעשות את זה, אז זה מכניס על התור את N עצמו. מה זה אומר? זה אומר שהחלק הזה ממש עובד בשיטה של אוקיי, אני רוצה עכשיו, זה אומר שנגיד יש לי, היו לי תעלים, חשבתי את השכבה שמעל, ועכשיו, סליחה, זה לא באמת חישב, זה רק הכניס לתור את השכבה הזאת, שבעצם כל אחד מהצמתים האלו כבר הכנו לו את הבנים שלו, את העלים, אז שולף מהתור, אז בהתחלה ישלף זה, ואנחנו שולפים כמספר הבנים, זאת אומרת המטרה כרגע היא לחשב את אלו, ליצור את הנודים האלה. אז כאילו אני התעלמתי מזה שזה מפעיל את ההש, אבל בעצם כשעשינו את, אנחנו בעצם כרגע מכינים את התשתית לזה שיהיה לנו את ה... אנחנו נדע מי הבנים, נדע את ההיררכיה של העץ, נדע מי מה שיקרה בסוף, נדע מי השורש ומי הבנים שלו, ואנחנו נצטרך את ההש שלו, אז נקרא לגט הש, והוא בעצם יקרא, הוא יהיה מורכב מהגט הש של הבנים, נקרא לגט הש, איפה זה היה? get hash שקורא ל... כאן, דבר הזה. זאת אומרת שכרגע כל מה שזה עושה זה בסך הכל יוצר את הקישור בין הצמתים ומגדיר מי הבנים של כל אחד, אבל רק בסוף זה יעשה את החישוב של ההש. לא יודע אם זה המימוש הכי טוב שיש, אבל זה בסדר, זה מספיק טוב. כאילו גם ככה אנחנו עוברים על הבנים, אז למה שלא נחשב את האש וזהו. אז אם נחזור רגע לסרטוט, אמרנו שכרגע כל אלו נמצאים בתור, וכל פעם אנחנו שולפים כמספר הבנים איברים, נגיד במקרה הזה שולפים 2, ומחשבים בעזרתם את האבא, זאת אומרת מוסיפים אותם כילדים שלו, ואז מכניסים בחזרה לתור את ה... כאילו ב... אמרנו שזה first in first out, אז בעצם הוא ממש מוכנס ב... אפשר לדמיין זה בצד שמאל של הרשימה, בישבן, בזנב. אז בפעם הבאה שאני אעשה פופ, אז זה לא מה שייצא, מה שייצא זה שני אלו. אז בגלל זה עובד בצורה בסדר, למה? כי כל אלו יצאו, כל אחרי, כאילו זה יצא, זה יצא, חישבנו את זה, אחר כך שני אלו יצאו, נחשב את זה, ועכשיו זה הבא בתור שהכנסנו מקודם, ואחרי זה זה. אז בגלל זה עובד הדבר הזה, ואפשר עם קצת דיבאגינג להראות איך זה רץ. אז הכל טוב, כאילו ברגע שמציירים את זה, מציירים את התור הזה, את הפיפו, אז הכל כבר נהיה יותר ברור, ובקרוב אני גם אתחיל ממש להציג סרטוטים, ואז הדברים יהיו הרבה יותר ברורים. אוקיי, אז אחרי שיצרתי בעצם את ה... זה בסוף מה יקרה? בתור יהיו לנו שני איברים, נשלוף את שניהם ונרכיב את ה... ניצור את השורש, ואז בסוף זה גם דוחף אותו לתור, בעצם אנחנו עוצרים כשהשורש הוא האיבר היחיד בתור,
ובודקים שהגובה של השורש הוא באמת הגובה המצופה, אחרת זה יזרוק שגיאה, ובסוף מחזירים את השורש. אוקיי, בגלל זה קראתי לזה calculate get, או כן, אפשר לקרוא לזה calculate get. אז מי קורא מי אמרנו שקורא לקלקולייט רוט? הדבר הזה, שאנחנו מחסנים את השורשים בתוך הדיקשנרי. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, אז נשאר, אז זה הזמן להפעיל את ההאשים, את ההאש פונקשן. כלומר, אוקיי, עצרתי את השורשים, יש לי אותם פה, והדיקשנרי הוא לפי מספרים. זאת אומרת, זה ספציפית מסתמך על תכונה של פייתון 3, בפייתון 2 זה לאו דווקא היה עובד, שהדיקשנרי הוא מתנהג, כאילו פרט להבדלים מאוד קטנים, מתנהג כמו ordered dictionary, יש טיפוס כזה, מחלקה כזאת. עכשיו, מה שזה אומר שזה שומר על הסדר של הכנסת איברים לדיקשנרי. אנחנו קראנו את התיקיות ממש לפי הסדר, זה במקרה זה הסדר קריאה של התיקיות הוא היה ממש לפי המספרים, כי הם מוספרים פה בצורה לקסיקוגרפית. זאת אומרת, זה לא סתם שרשום 1, 2, 3, 4 ואחרי זה 10, זה ממש עם 0 בהתחלה, אחרת זה לא היה עובד כמו שצריך. היינו צריכים להגיד לו שימיין את התיקיות לפי סדר מסוים, כאילו של ערך מספרי ולא של המחרוזת לקסיקוגרפיה. אז פה זה כבר החישוב של ההאש פונקשנס, סליחה, של ההאש ואליו. אז אוקיי, previous hash, ועברנו האמת על הקטע הזה, אז ברגע שהסברנו מה זה עושה, ברגע שיש את השורשים, אפשר לפתור בעצם. אז כדי שזה יעבוד, אנחנו צריכים במקום נקודה בסאבדיר לתת לו blocks, אז בואו נשנה את זה. אז נשנה את זה ל-blocks, נראה אם זה, אוקיי, זה שיניתי ל-generate roots. ואחרי קצת זמן אנחנו רואים שזה הגיע לפעם הראשונה שמבקשים את ההאש, ורואים שאם אני לוקח למשל אוסף מחבר את ההאשים של הילדים, אז רואים איזושהי מחרוזת כזאת, זה בעצם ה-digest, x-digest, אחרי ה-md5, אופס, מה קרה פה? ועל זה אנחנו עושים encode ASCII. זאת אומרת, אם הייתי יכול לפרק את זה לשלבים, אם אני אוציא זה רגע סתם כדי שתראו, נעשה את זה, על זה נפעיל את ההאש פונקשן, encoded, ואחרי זה נעשה את ה-X digest. אז בואו נראה מה יתקבל בכל אחד מאלה. אוקיי, אז עכשיו זה היה יחסית מהיר. אז encoded באמת ממיר את זה ל-byte string, זאת אומרת אם פה זה היה D0.1.1.9.7 וכן הלאה, אז אותו דבר רק בייצוג של bytes, לא כ-string, אלא אם כן הוא רואה שם במחרוזת איזשהו תו שהוא לא אסקי, אז יכול להיות שזה קצת משהו שונה פה. ה-hashed מחזיר אובייקט של MD5 hash object, יש לו תכונות של בלוק, מה digest size, אי אפשר לראות יותר מזה, אבל בפנים שמור המידע, כאילו מוסתר מאיתנו, ואנחנו לא רואים את
רואים רק את זה, איפה, מה הכתובת שלו בזיכרון של התוכנית. ואחרי זה מחזירים את ה-X-Digest. עכשיו, X-Digest ראינו כבר את הצורה שלו, זה הרבה יותר קצר, זה בסך הכל אותיות קטנות ומספרים וכן הלאה. ובאמת הדגל מתקבל, ההש של הערוץ האחרון, ועכשיו מה שאנחנו יכולים לעשות, זה אמרנו שבדקנו מה קורה כשאני מעביר את הביטוי הרגולרי המקומפל לתוך הפונקציה, וזה עבד בסוף, לא צריך אותו מחוץ לפונקציה, כי רק שם אני משתמש בו, אבל היו עוד כמה דברים שחשבנו אולי לשנות ולשפר פה, ואמרנו שנבדוק גם את הקטע הזה, אם אני משנה את זה לדבר כזה, האם זה עדיין יעבוד. וכן, זה עדיין נתן את אותו דגל, אז פשוט כאילו מטעמי נוחות שמו את זה פה, לאו דווקא שזה מוסיף לקריאות, אבל בסדר, זה לא השימוש הכי הכי מועיל לקריאה לסופר או סופר נקודה אינית. אז חוץ מנסות לשפר פה את ה... כאילו לבדוק איך אני יכול, אם יש צורך בכלל, לא נראה, כאילו לעשות את הביצועים הרבה יותר מהירים, או מימוש הרבה יותר יעיל, חסכוני בזיכרון, יש לנו עוד כל מיני מימושים נוספים ששווה להציץ בהם, שלאו דווקא עובדים, הם לא עובדים עם איכות מונחי עצמים, ואנחנו נראה אותם בחלק השני, ואז תודה שצפיתם, ונתראה בחלק 2. טוב, אז שלום לכולם, חזרנו לחלק 2 של בלוקצ'יין. מה שהוספתי כאן זה עוד שלושה קטעי קוד שגם כן עובדים כל אחד מהם, וזה אחרי שהם עברו איזשהו כמה שיפצורים, מבחינת שמות משתנים, מבחינת שורות לא רלוונטיות שהיה אפשר להוריד, כל מיני פעולות, נגיד למיין את הסדר של התיקיות שהוא בתוך בלוקס שאין צורך בעצם, ובנוסף לזה, אמרתי מקודם שלמה אני צריך לעשות אנקוד לפני שאני עושה הש, אז בגלל שמקבלים את השגיאה הזאת. אוקיי, נחזור לפייצ'ארם. אז בעצם ננסה לקחת קוד שהוא לא כל כך מתועד כמו שצריך, וננסה להבין אם הוא עובד בצורה שונה מהפתרון המקורי, ואם יש בו איזשהו ערך מוסף. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז כאן יש פתרון שנראה, יש לנו פתרון של 60 שורות בערך, יכול להיות שכפלתי אותו, בואו נראה, list dir, לא, כל השאר לא עושים שימוש בספרייה הזאת. אוקיי, אז כבר אני אומר שראיתי פה איזשהו sort, זה לדעתי מיותר. אוקיי, אז יש לנו את השיט, כאילו שאחראית על ביצוע הש, וככל הנראה מקבלת איזושהי רשימה ובנים, ויש לנו את מיין. אז בואו נתחיל ממיין דווקא. יש את הוקטור התחול, יש איזשהו משתנה שמאחסן כל פעם את ה-previous hash, אוקיי, זה ידוע לנו. יש לנו את התיקייה שבה נמצא עם הבלוקים, ויש כאן שימוש כדי לקבל את התיקיות שנמצאות בתוך תיקייה מסוימת. יש לנו פונקציה שמחזירה רשימה של שמות הקבצים בתיקייה. עכשיו, זה לעומת מה שעשינו עם ה-iGlob, Iterator Global, פחות טוב, פחות יעיל, כי זה יאחסן בזיכרון בו זמנית את כל השמות בתוך רשימה אחת. אז עדיף כמה שפחות להשתמש בזה, אבל בואו נזרום עם זה בינתיים. אוקיי, for folder, כל תיקייה שנמצאת בתיקייה blocks, מה אנחנו עושים? next path, ואז הוא מנסה להרכיב פה בצורה ידנית את, ה,
את השם של ה... אם אני לוקח את MyPet, כאילו blocks, מוסיף סלש, ואז את השם של התיקייה, אז זה ייתן את התיקייה, את הפט המלא של התיקייה, אבל גם זה לא... זה לא חכם לעשות את זה, זה יכול להוביל לצרות, כל מיני מערכות הפעלה שונות שבהן הסלשים הם נראים אחרת, פעם ככה, פעם ככה, בווינדוס, יש גם את Mac, לא כדאי, כנראה זה במזל עובד לי פה על הווינדוס, לא רוצה להמר על זה, אבל בואו נשנה את זה שיהיה ברור. מה, שוב, מה האלטרנטיבה היותר טובה? להשתמש ב-OS נגיד, Pet Join, ולנצל את ה-OS Current Working Directory, למשל, שנמצא פה, דבר הזה. לשרשר לו את השם של תת-תיקייה. אוקיי, אז היינו פה. ובעצם התיקיות שלנו אמרנו שזה אלים. פול פאט, בואו נעשה סתם ליף דאטה פול פאט ליף סוף פולדר, אוקיי, לא צריך את זה. ואז יש איזשהו ספליט לפי המקף, כאילו במקום לעשות ביטויים רגולריים, פשוט לעשות ספליט, אז הוא יקבל שלושה חלקים, ואותם הוא יצטרך שוב פעם לפרק לפי קו תחתון. אז זה לא בדיוק פולדר, זה לעשות, אוקיי, יש לנו פולדר, ואז הוא דורס את המשתנה, אז פעם ראשונה הוא יקבל את ההייט, משום מה הוא מצליח לפתור את התרגיל בלי להשתמש בגובה. יש הרי במקום 0, 1 ו-2, אז במקום 1 זה ההייט, אחר כך זה הסאנס, וכנראה שהאינדקס של פה לא מעניין אותו, כי במילא אנחנו עובדים לפי הסדר. הליסט דיר ממש לוקח אותם לפי סדר האלפבטי. אז בואו נראה אם אפשר להסתדר בלי זה, שזה כבר מפתיע. ועכשיו יש פה איזשהו ליסט, תכף נראה מה השימוש שלו. פשוט השם של המשתנה לא מסביר את זה. Next file, files list, list dir של leaf data full path. זה בעצם הקבצים שיש בתוך התיקייה של ה... אם אנחנו ניכנס פה בפנים, זה כל ה-TX'ים האלו. אוקיי, אז בואו נעשה... בואו נשנה את זה ל-leafs TX-data. וגם זה ייתן לנו את כולם בבת אחת, זה לאו דווקא, זה כאילו... אפשר לומר הכי גרוע שיש. ואם אני לא טועה ברבים זה VE. אוקיי, זה אני יכול לוותר, אני אנסה להריץ את זה שוב. או, נראה, רואים שזה כבר לא עובד. מה קרה פה? עכשיו גם בואו נראה. או, עכשיו התוצאה חזרה. למה אני צריך למיין את זה? לפי האורך, בואו נראה מה הוא דפק פה. אוקיי. יש לנו TX0, 1, 2, אוקיי. אז זה אחד החסרונות כנראה בשימוש בליסט דיר. זה יכול לקרות גם עם OS Walk, עם עוד כל מיני אחרים. שפשוט הוא, אתם רואים, יש לנו 0, ואז זה לא 0-1, זה 1. אז במקום שימיין אותם מבחינת איך שאנחנו סופרים, אז הוא בעצם הבא בתור, בואו נראה לכם את הדוגמה, אז הוא מתחיל מ-0, אחר כך 1, 1-0, 1-1, 1-2 וכן הלאה. אז הוא ידלג כאילו על TX2 ו-TX3 וכן הלאה. אז מה אפשר לעשות? אם אנחנו עושים לזה סורט,
סורט ימיין אותם כאילו בצורה לקסיקוגרפית, אז זה דווקא עשה את המצב עוד יותר גרוע. למה עשית את זה? בואו ננסה שוב רגע. אוקיי, בהתחלה, כן, בהתחלה זה 0, 1, 1, 0, זאת אומרת סדר לקסיקוגרפי לפי ה... לפי הערך אסקי של התווים, של כל אחד מהם, כל פעם הולך משמאל לימין, מה שקובע זה הכי שמאלי וכן הלאה. אז אוקיי, אם היית ממיין את זה, אז אמרנו בהתחלה זה 1, 1, 0. והרבה מיונים יכול להיות שהם מיותרים. אוקיי, אני רואה שזה לא השתנה. אין כל כך הבדל, זאת אומרת, אם אני מבטל את זה, ומריץ שוב, זה עדיין נכון, אז זה מיותר. אז האמת, שזה כאילו, יכולנו לעשות פה משהו הרבה יותר מסובך כדי למיין לפי הערך, זאת אומרת, לנסות להמיר את המספר, את המחרוזת של המספר לממש אינטג'ר, אבל איכשהו, מבחינת ההיגיון, אם אני רוצה למיין לפי האורך, אז זה ימיין בצורה לקסיקוגרפית, אבל קודם לפי האורך. זאת אומרת, בהתחלה היו כל אלו שנותנים את האורך מחרוזת הכי קצר, 0, 1, 2 וכן הלאה, ואותם הוא ימיין לפי, אני מניח שהרי פייתון משתמש בטים סורט. עכשיו זה סוג של ניסוי וטעייה להבין אם זה שומר על סדר ההופעה של האיברים במערך המקורי, זאת אומרת שאחד הופיע אחרי שתיים וכן הלאה, או אני לא חושב שאחרי זה הוא עושה עוד איזשהו מיון, כאילו בפרט לאורך, גם לפי הסדר לקסיקוגרפי, זה ממש לא נראה לי, נראה לי פשוט שהוא עשה בדיקה לפי האורך, ומה שקרה אחרי זה לפי הסדר הופעה המקורי. זאת אומרת, סוג של מיון in place, בלי להשתמש בזיכרון נוסף. אוקיי, אז אחרי שעשינו את זה, נעצור את זה, אומר לנו קונטרול F2, עבור כל TX ב-TX Data, בואו נפתח את הקובץ לקריאה. אוקיי. ולשרשר לליסט. בעצם הולך לבנות לי את הרשימה של כל הדאטה. עכשיו, אנחנו עשינו משהו טיפה דומה. זאת אומרת, כל פעם קראנו number of suns עלים, ואיפה זה היה create leaf? בואו נראה. היה פה משהו כזה. הנה, merkle leaf. אנחנו יצרנו אותם, כל פעם קראנו number of suns עלים, ואז סגרנו את הקובץ. אוקיי, אז עדיין הם היו בזיכרון, גם העלים וגם אלו שהשכבה שמעליהם, זה לא שאנחנו מוחקים את האובייקט או משהו כזה, פשוט אם אף אחד לא היה מצביע על האובייקט באיזשהו שלב, אז הגארבג' קולקטור היה מפנה אותו. אז אני לא רואה פה איזה מקום לעשות אופטימיזציה כרגע, אבל בינתיים זה הכאילו מחסנית שוויקיפדיה דיברה עליה, אז במקרה שלנו זה תור. first in, first out, כל פעם דוחפים לסוף, כאילו, בהתחלה של התור, אבל צד ימין של הרשימה. ומה יוצא לי מכל זה? שיש לי תור של העלים, זה מה שיוצא. אז בואו נקרא לזה leaves queue. אוקיי, list contains all the data leaves. אוקיי, יש לנו, העלים הם היחידים שמכילים את המידע, כאילו, ההתחלתי.
כל השאר מאחסנים האשים בצורה היררכית. אוקיי, נודס האשט, כמה, לכמה נודים עשיתי, לכמה צמתים עשיתי האשים, למה זה מעניין אותך? כנראה לצרכי בדיקות. עושה את זה לצרכי בדיקות, אז אפשר לוותר על זה. עבור I ברנג' של כמות העלים, מה אנחנו עושים? ואגב, יכולנו לחשב את זה לפי, או, במקום עכשיו, למרות שזה לא פעולה כזאת יקרה, אבל יכולנו להשתמש בזה, לחשב בעזרת פעולה מתמטית את כמות העלים, שזה, אמרנו, זה 2 בחזקת H, פחות 1, משהו כזה, אבל בואו נוותר על זה בינתיים. leaves Q שווה להשית, אוקיי, פה הוא עושה הש לתור ושולח לו את הפרמטר שידע מה כמות הבנים בכל עץ. אוקיי, עכשיו זה, שימו לב שאנחנו עושים את זה עבור כל אחד מהתיקיות, זאת אומרת כל אחד מהעצים. צריך לחשוב למה בסוף, כאילו הוא ניגש פה למקום 0 כדי לקבל את התשובה, בשביל זה צריך לראות מה השיט עושה. עכשיו תיקחו בחשבון שבשביל זה מה שאמור להיות לנו, כאילו אם אני נותן לו רשימה של עלים וכמות בנים, אז הוא אמור לתת לי את השורש בסופו של דבר. ויש כאן פעולה מחזורית, זאת אומרת בסוף אנחנו יודעים, כמו שהיה רשום בוויקיפדיה, כמו שפתרנו, after the last step of hash it there is only md5 of root in the queue. זאת הכוונה. לזה הוא לוקח את המקום 0. האם אנחנו, מה יקרה במחזור הבא? leaves Q הוא יותחל שוב פעם לרשימה ריקה. עכשיו מה שיכולנו לעשות, יכולנו לעשות פה פופ. אני חושב ש, כן, אני לא חייב, נראה לי שזה יעבוד, להוציא את האיבר הימני שיש ברשימה, איבר הבא שאמור לצאת מהפיפו, ואז אני אשאר עם תור ריק, ואז אני לא צריך להתחיל אותו כל פעם. זאת אומרת שיהיה לי מספיק לעשות את ההתחול פה וזהו, ונראה אם זה עדיין יעבוד. כן, עדיין עובד. אוקיי, מה נשאר לנו? שימו לב שזה פשוט הוספה לרשימה מבלי ליצור איזושהי רשימה חדשה, זאת אומרת זה שקול append. פשוט יש גם את האופרטור הזה אם מנסים לשרשר לו רשימה. במקרה הזה, או, כן, זה בדיוק מה שקורה פה. זאת אומרת, בשביל להוסיף איבר לרשימה, האופרטור הזה הוא מצפה שנשרשר לו, כאילו לרשימה המקורית, איברים מרשימה אחרת. וזה, מה שזה יעשה, זה לא ייצור רשימה חדשה שהיא השרשור של שתי הרשימות, האיברים משתי הרשימות, אלא פשוט יצרף את האיברים של הרשימה מצד ימין לרשימה של צד שמאל. זאת אומרת, המיקום בזיכרון של הרשימה הזאת לא ישתנה. עכשיו, האם אני חייב לעשות את זה? אם יש לי פה משהו אחד בתוך הסוגריים, בואו נבדוק. אם אני פשוט עושה append, יכול להיות שזה חוסך לו קצת זמן בכתיבה. אוקיי, רצתי שוב, עדיין עובד. ושימו לב שאם הייתי עושה את זה, אז בלגן שלם. לא, זה היה עושה משהו אחר לגמרי. זה היה כאילו מצרף
בפנים רשימה, לא רוצה להיכנס לזה אפילו, זאת לא הדרך. אז נשאיר את זה. אוקיי. והדבר היחיד שדילגתי עליו, היינו, בואו נחזור רגע, זום אאוט. או, על זה נראה לי דילגתי. אז אחרי שבניתי את כל העלים, עבור כל אחד מהעלים, אמרנו שמחשבים, כאילו, ברגע שיש לנו את העלים, אוקיי, אז בעצם כרגע יש לנו בתוך הרשימה, או תור, שזה כאילו ניצול של הרשימה בפייתון בתור תור, יש לנו את המידע שקראנו מהקבצים, אבל זה עוד, אנחנו צריכים להפעיל עליו את ההש. אז זה מה שזה עושה, זה עורך את המידע בתוך הרשימה, בתוך התור. לוקחים את הדאטה, עושים לו encoding, אוקיי. שימו לב שאם במקרה הזה זה UTF-8, ואנחנו מקודם עשינו ASCII, ועדיין נותנת אותה תוצאה. שווה לחשוב למה זה נכון. אני אשאיר לכם את זה בתור שאלה למחשבה. אוקיי, אני פשוט לוקח את הסט תווים שיש פה ומנסה למפות אותו לפי מיפוי כזה למידע בבייטס. אחרי שהצלחתי לעשות את ההאש, אני עושה את התמצות של ה-MD5. למה שדיברנו פעם קודמת, ו-while len של leaves q גדול מ-1, hash it. מה קורה פה? מה ההיגיון מאחורי זה? התחלנו מהשכבה הכי נמוכה של העלים. עכשיו אנחנו רוצים לעלות כלפי מעלה, זאת אומרת, כל פעם לשלוח לפונקציה של ה... בואו נקרא לזה הש, לאו דווקא הש, הייתי קורא לזה calculate layer above, בשכבה, כאילו רמה בעץ, איך אפשר לקרוא לשורה שלמה, בואו נקרא לזה row above, שורה. אוקיי, אז מה שיקרה זה יוציא איברים מהתור ויכניס איברים חדשים של השכבה העליונה שהוא יוצר שם בפונקציה, ואחרי זה הוא לא ישנה אותה, אוקיי, הוא יחזיר אותה. בואו נראה מה ההיגיון פה, פונקציה קצרה יחסית. אם נשארנו רק עם השורש, בואו נחזיר את השורש. אז אפשר באמת לעשות את זה כזה, אבל return list if len list קטן שווה מ-1. עכשיו אנחנו, האמת, אוקיי, אבל האמת שבביטוי מהסוג הזה חייבים גם לשים none כנראה, כן, אז אני לא רוצה את זה. אולי אפשר לעשות pass כנראה, גם לא. אז נשאר עם הצורה המקורית. אוקיי, temp q שווה, אוקיי, כאן אנחנו יוצרים את השכבה החדשה, for i in range 0 עד len list בקפיצות של sums. למה עושים את זה? בואו נחשוב. אם כרגע יש לי, נגיד, סתם, יש לי 6 עלים, ופה אני יודע שאמורים להיות לי בשכבה מעל, נניח, אוקיי, איך זה מסתדר? בואו נניח שלכל צומת יש 3 בנים, סתם אני זורק. עכשיו, אם אני רוצה לעבור על כל העלים, אבל אני רוצה כל פעם לבנות מישהו אחד בשכבה מעל, אז אני צריך כל פעם לעשות, כאילו, להתקדם בקפיצות של סאנז, כל פעם, כאילו, אני עובר על שלושת אלו,
מחשב, אחר כך מתקדם לנקודה הזאת וכן הלאה. אז זאת הכוונה. אוקיי, אינס זה שם שלא אומר הרבה, כנראה אינסטנס, מחוזת ריקה, בואו נראה. עבור J בטווח I עד I ועוד סאנס, אינסטנס פלוס שווה ליסט במקום J. אוקיי, אתה קראת לזה ליסט, בפועל זה layer underneath או מתחת, כאילו יש above ויש under, layer underneath nodes או כן, ואפשר להוסיף type annotations מתישהו נעשה את זה, כוונה לדבר הזה שאנחנו יכולים לציין מה הטיפוס של משתנים, ורשום Python, Python runtime does not, הוא לא כופה שימוש באנוטציות של סוגי משתנים ופונקציות, כאילו אנוטציות זה להוסיף איזשהו תיאור למנגנון תחבירי, הסבר, פירוש, הערת הסבר, אנוטציה, אבל זה יכול להיות בשימוש בכלים של צד שלישי כמו בודקי טיפוסים, IDE, לינטרים וכו'. ספרייה שאני כמעט בטוח שעושה בזה שימוש הרבה זה פיידנטיק. אני לא בטוח שאני אוכל, הנה אתם רואים שכבר זה עושה שימוש בטייפינג, וזאת ספרייה מאוד חזקה שעוזרת לעשות הרבה, כאילו שהקוד יהיה הרבה יותר רובסטי בקטע של לעשות בדיקות ובתחום של DevOps, כל מיני, והיא מאוד חזקה בתעשייה. אבל בואו נחזור לתרגיל. אוקיי, אז בעצם אנחנו מבינים כבר שהדבר הזה זה השורה הנוכחית בעץ, current tree row, וזה שיניתי לו את השם בצורה קצת לא מסודרת. אוקיי, אז עבור כל אחד for j ב-i עד i plus sans לוקחים את העלים במקומות ה-m, כאילו אלו, משרשרים את ההשים שלהם לתוך ints. עכשיו יופי שאתה קורא לזה אינס, אבל אינסטנס, אבל זה בעצם מה שאני צריך לעשות לו. בוא נעשה לזה child, children, concatenate, children hash concat, כאילו השרשור שלהם. אוקיי, ועל זה כמובן אנחנו עושים את ההאש, שוב פעם יש קודם כל encode, אחר כך את ה-MD5, ועל זה את ה-X-Digest, ושוב פעם אנחנו מוסיפים את זה לתור החדש. זאת אומרת עדיין מכניסים כאילו משמאל לימין, ופעם באה שנרצה להוציא, אז זה גם כן, הראשון שהכנסנו זה הראשון שיצא מהרשימה, כי אנחנו נתחיל לעבור עליה מההתחלה. אנחנו לא נעשה פופ, אנחנו פשוט נעבור עליה משמאל לימין. השאלה אם עובדים עם, בואו נלך לממשק של ליסט, לא נראה לי שהוא ייתן לי, אבל אוקיי. בואו נעשה למשל קורנט, זה לא המקום לבדוק בו את זה, אבל נגיד סתם פופ. יש לנו אינסרט, שאם אני, כן, זה באינדקס מסוים, זה לא מה שרציתי לדבר עליו. יש את הפנט שמוסיף את זה בסוף, בצד ימין, ויש את פופ.
ויש את רמוב שבכלל מחפש משהו בתוך הרשימה ומוחק. זהו, כל השאר זה magic methods כאלו, thunder methods. אז אם היינו משתמשים באפנד ופופ, אז הקוד היה נראה קצת אחרת. פה אנחנו פשוט עוברים על האיברים פה לפי הסדר משמאל לימין, כאילו אנחנו קוראים ממערך או רשימה. אבל זה מספיק טוב כדי לדמות את הפיפו. עכשיו שמתי לב שבמילא בסוף אנחנו כל פעם מחשבים את השכבה הנוכחית, בסוף מחזירים אותה, אז זה אומר שזה לאו דווקא, כאילו זה לאו דווקא שורש, זה פשוט מקרה שקיבלנו תור באורך אחד ואין לי מה לעשות איתו, כאילו לא יכול לחשב ממנו שום שכבה, אז מחזירים אותו גם אם זה אפס. אז או שזה מקרה של שגיאה, או שבאמת זה כאילו הקריאה האחרונה לפונקציה, במקום לעשות, לספור מראש כמה קריאות צריכות להיות לפונקציה הזאת. הנה, while len של q גדול מאחד, תקרא לפונקציה. זאת אומרת, שמרנו את מה שהפונקציה החזירה, התור של השכבה הנוכחית, ואחרי זה בודקים אם זאת אומרת, כל עוד זה לא קיבלנו תור שהאורך שלו אחד, אז לקרוא לפונקציה. אז באמת בעצם לא היינו צריכים את זה, אפשר לבטל את זה. רגע, אופה, מה זה הפופ הזה שהכנסתי? אוקיי, כנראה הרסתי פה משהו. כן, כי רק שמתי את זה כדי להיכנס לתוך התיעוד, עדיין עובד. אוקיי, איפה זה היה? back וcontrol alt וleft. זאת אומרת, למה זה לא עובד לי? זה כן עובד, כל המקומות האחרונים שערכתי אותם. אני פשוט משתמש בכפתור שיש לי בעכבר, ב-MX Master 2S של Logitech. אוקיי, scroll out זה גדול מאחד, או כל זה שונה מאחד, גם יעבוד. after, אולי אפילו יותר מהיר הפעולה הזאת. after the last step of hashit, זה אמרנו כבר. אוקיי, אז הפתרון הזה עברנו עליו. כמובן דיברנו על מה אפשר לשפר בו, בואו נעבור לאחד אחר. הקוד הזה נראה קצת יותר מדי ארוך ומסורבל, אבל הוא גם כן עובד. רק נעבור עליו ממש בזריזות. למה הוא לא מריץ לי אותו? קונטרול שיפט 10 גם כן עובד. אוקיי, אני רוצה גם לראות למה בשביל מה צריך את הדיפ קופי הזה. אז מאיפה זה מתחיל? מפה. קודינג מתוד, קורנט הש, עבור כל בלוק בתוך הרשימה של התיקיות, קלקולייט הש. עכשיו שימו לב שפה, הופ, שמתי פה ברייק פוינט בשבילי כנראה, לא, אני שמתי אותו עכשיו, כן. בואו נעשה, טוב, זה לא עשה מה שרציתי, אבל list dir אמרנו שכבר מחזיר את הרשימה. ומה שאני רציתי זה לראות, אוקיי, איך הרשימה הזאת נראית. אז אם אני עושה dir list, אוקיי,
ואני שוב אומר שאם תחפשו קצת stack overflow וכאלו, אז תראו את השיטות הכי מומלצות, לבדוק איזה, איזה קבצים נמצאים בתוך תיקייה, כמו עם os.walk. אוקיי. dir list זה אובייקט מטיפוס list, מה יש פה בפנים? אוקיי, זה באמת, זה כבר מסודר לנו סדר לקסיקוגרפי, אוקיי, כי פה כבר דאגו לנו לזה. מה שבעייתי זה הפנימי, זה העלים, אז פה הכל בסדר. אוקיי, calculated hash, זאת אומרת, תעשה לי, תחשב לי את הבלוק, תביא את ההש שלו, זה בעצם יהיה, ובעצם הערך בשורש יהיה הערך ההתחול שמשרשרים ל, כאילו לבוא בתור. זאת אומרת, אם זה לא current hash, זה בעצם ה-previous. ואז עושים את האנקוד, אחרי זה הש ו-X digest, אוקיי? מדפיסים את התשובה. עכשיו, זה מה שמעניין. אז שמתי גם פה את האנקודינג מתוד, כדי שאני לא אצטרך אותו בתור משתנה גלובלי. זה לנסות לחלץ מהשם של התיקייה. בואו נעשה פה איזה... אוקיי, בי דיר, בלוק דיר, אם עושים ספליט לפי סלש סלש, זה יקבל את החלק הזה. עכשיו, יש מצב שזה תלוי במערכת הפעלה. אז לא הייתי עושה את זה ככה. אנחנו פשוט הצלחנו לעקוף את זה בכל מיני דרכים, שלא נצטרך לעשות את הספליט הזה. נגיד כאן, אתם לא תראו שום ספליט. שימו לב בחלק אחד. כן, מה עוד יש? ואז מחלקים את השם של התיקייה לשדות למיניהם. וכבר לעשות סלייסינג לרשימות, לא מסובך, ולהמיר את המחרוזת לאינט. גובה, מספר בנים. ו-MT hashes. מה זה MT? כאילו בואו נראה, מרקל טרי כנראה, files only num, עוד משתנה שלא ברור בכלל מה זה, for filing in os list dir bdir, אמרנו שזה אוקיי, זה הפט לתיקייה, עבור כל אחד מהקבצים עושים split, ואז הוא לוקח את ה-files only num, כנראה הוא רוצה, אוקיי, זה הקטע של המיון של השמות של הקבצים. זאת אומרת, אם אני ממשיך, בגלל זה יוצא לו קצת קוד ארוך. אוקיי, אז פה אנחנו רואים שהוא לקח רק את ה... שזה האסטרטגיה הכי נוחה כשרוצים למיין את המספרים לפי הערך שלהם ולא לקסיקוגרפית, זה גם מה שאני עשיתי כשלא ידעתי כל כך איך לעבוד עם זה, עם השמות המלאים של, של הקבצים. אז אם הוא לוקח את המספרים האלו, עושה להם סורט, אז שימו לב שהוא הוסיף את הגרסה של האינט, אז הוא לא היה צריך לשים פה פונקציית, כאילו קי שממיין, לפי איזה מפתח למיין, ואחרי זה הוא מקבל את המספרים שהוא צריך. אוקיי, אבל מה הוא יעשה עם המספרים האלה? אז יש לך את ה-files only number, זה כאילו ה-files ID, IEDs, לא משנה, files ID, בסדר, files name, for file name in file IDs, כאילו תעבור על כל המספרים שיש פה,
file names, תיקח את השמות של הקבצים ותוסיף להם, אוקיי, זה לא בדיוק, זה ה-file path, זאת אומרת, כן, זה אפשר לחסוך פה הרבה כתיבה, אם משתמשים בפונקציות היותר חכמות. מה יש פה, מה יש פה? זה מתחיל מריק. הוא בונה בעצמו את השמות של הקבצים, במקום לקרוא אותם. TX, ואז השם של הקובץ, ואז יש לו כאילו רשימה של השמות של הקבצים בצורה מסודרת, כמו שהוא צריך. אוקיי. זה כשלא יודעים מה עושים, אז זה מה שנקרא כאילו ללכת על בטוח. פה אני יודע מה אני עושה, גם אם זה לא הכי, אם זה לא כזה חכם ואני מבזבז זיכרון, אז תמיד כדאי לבדוק מה השיטה הנכונה לעשות את הדברים האלו. ואז עושה for file name and file names, files content, שוב פעם משרשר, בונה בעצמו את הפט לקובץ, לא כל כך מומלץ להסתבך עם הסלאשים והכיוונים שלהם, שזה יכול להשתנות בין מערכות הפעלה, first hash, אוקיי, זה לקרוא את התכנים של הקבצים ולהפריד אותם לפי טאב. עכשיו בשביל מה עשית את זה, אם אתה, כאילו, גם אנחנו אמרנו בהתחלה, אולי צריך להתייחס אליהם בנפרד, לפי מה שרשום בוויקיפדיה, אבל מסתבר שאין צורך. עושה לו, מחשב את ההש שלו, מוסיף את זה ל-empty hash, אז בואו נקרא לזה... current row hashes. אוקיי, now calculate the block root. עכשיו הוא עובר מלמטה למעלה. אז זה בעצם above. והאמת שהוא יכולנו להשתמש באותה רשימה. אם היינו עושים, כאילו מגבילים את הכמות הוצאות מהתור ובו זמנית מכניסים להתחלה שלו, אז עדיין היה עובד. לא, במקרה הזה זה עבודה עם שתי רשימות שהסכום הערכים שלהם זה כמו אם הייתי מכניס לאותה רשימה, אבל עדיין כל, גם רשימה ריקה היא תופסת קצת מקום בזיכרון, כי מאחורי הקלעים זה לא איזה, בקיצור זה לא זיכרון ששוקל אפס. אז זה לא שקול אחד לשני, ממש לא. start index שווה ל-0, while הגובה גדול מ-0, while start index קטן מ-len של current row hashes, זאת אומרת לעבור על כל העלים, כל השכבה שנמצאת למטה, tx hash, זה ארוך. for i in range של sans, אוקיי, זה לשרשר את מה שאמרנו, את האשים של הילדים, של כל צומת, ואז לחשב את ההש על זה, ולצרף אותו ל... למה הוא קורא לזה TX hash? זה לאו דווקא, זה איזשהו תור שאנחנו כל פעם מוסיפים אליו, ואני לא רואה פה הוצאה ממנו. זאת אומרת, אם נזכר, זה עובר על כל, זה עובר על עץ מסוים, calculate block for one tree. אז בסוף אני אמור לצאת פה עם שורש. אוקיי. פה זה כבר מתחיל, נראה לי סתם להסתבך. אוקיי, אז במקום TX hash, בואו נקרא לזה node hash, ואז הוא מוסיף, אוקיי, ה-start index plus שווה sans, מאיפה להתחיל לקרוא
ברשימה. בסדר, אז בואו נקרא לזה, כאילו רציתי לקרוא לזה אופסט, אבל זה האופסט בתכלס. אוקיי, קורנט רוב האשס, עושים העתק עמוק של השורה למעלה, כאילו השורה שכרגע חישבתי, למה אני צריך את זה? אני רואה שאני עדיין בתוך ה-Y. למה אני צריך את זה? אני רואה שהוא לא... אוקיי, הוא מכין את זה למחזור הבא. הסיבה, וזאת האמת הבעיה עם פונקציות שהן יותר ארוכות מכמה שורות, עדיף לחלק אותן לכמה פונקציות, זו דוגמה למה זה יכול להיות כל כך רע. אנחנו רואים שקורנט רו הוא הוגדר עוד לפני כן, חושב לפני כן. אז בעצם זה כאילו של השכבה למטה, שכבה למעלה. אז אם אני לוקח העתק של השכבה הקודמת, סליחה, של השכבה שחישבתי כרגע, ושם אותה בתור כאילו השכבה הקודמת, אז אני יכול לאפס כביכול רשימה ריקה את above row hashes. בגובה הוא משתמש כדי לדעת מתי לעצור. סטארט אינדקס אני פשוט יכול להזיז אותו לפה. אוקיי, מתחילים אותו כל פעם שאני מסיים את הוויל, ואז זה חוזר לכאן, אז פשוט לשים את זה פה. אוקיי, אבל רציתי להראות אם בכלל יש צורך בדיפ קופי או פשוט להחליף בין הרפרנסים. אנחנו נבדוק את זה. כרגע יש לי רפרנס לאיזושהי רשימה, ויש לי עוד רפרנס לרשימה אחרת, ואני בסך הכל צריך, אני רוצה שזה יקבל את זאת, כי כבר סיימתי לאבד אותו, ואחרי זה להתחיל שזה יצביע על רשימה ריקה. אז לדעתי זה צריך לעבוד גם בלי קופי בכלל. בואו נבדוק. זה לא שהאיברים האיברים בפנים זה הנודים, יכול להיות שבגלל זה. בואו נבדוק סתם בשביל הכיף. עדיין עובד. לא צריך בכלל דיפ קופי. סתם בזבוז זיכרון. עכשיו, מה ההסבר המאוד פשוט לזה? אם יש לי איזושהי, בואו נקרא לזה ליסט 1 וליסט 2, ואת הראשונה כבר יש לי, בניתי כל אחד מהאיברים בה, זה בעצם איזשהו נוד שיצרתי, בעצם אפשר להתייחס לזה בתור סתם מצביע על איזשהו אלמנט שהקציתי. כל מה שאני רוצה זה שבסך הכל המשתנה השני יתייחס עכשיו לרשימה הראשונה, ושהרשימה הראשונה תתייחס המשתנה הראשון יתייחס לרשימה הריקה. בגלל זה לא צריך שום דיפ קופי, אני לא צריך לשכפל את האלמנטים, אני לא מחפש לעשות עיבוד על העתק שלהם, אין צורך. אז זה היה לגבי הקוד הזה. מה שנשאר לנו, זה עברנו, אני חושב שנשאר את זה, נראה אם יש פה עוד איזשהו משהו מיוחד. זה כביכול השוני פה, זה שהוא מדפיס, כמה יש פה? 16? הוא מדפיס את האשים של כל השורשים, כל העצים, סליחה, כל השורשים של כל העצים. אוקיי, אז יש פה השלי ב-OS, זה כבר מכירים, זה פשוט מפעיל את ה... לוקח את הפונקציית hashmd5, עושה hx.update על ה-encode ASCII. אוקיי, זה בעצם, זאת דרך אלטרנטיבית להפעיל את הפונקציית hash. לא רשום פה מה זה עושה, אבל כמו שהיינו קוראים לה, הפעלנו אותה מקודם,
self data as a union, יכול להיות המידע, יכול להיות bytes, byte array, memory view, מחזיר none. זאת אומרת זה משנה את המצב של h, הוא לא מחזיר משהו. ואז לוקחים את ה, כאילו העבודה כאן היא עם hashlib md5. זה מה שאני, הדבר הזה, הסוגריים, זה בעצם אומר שהאובייקט הזה הוא קולבל, שאפשר לעשות, למה זה מביא אותי לכאן? מה זה העול הזה? זה אומר, ברגע שעשיתי אימפורט להשליב, האמת שזה לא מה שזה אומר, זה אומר שאם הייתי עושה from השליב אימפורט זה, אז כרגע הוא לא מראה את זה, אבל בואו נחזיר את זה שנייה, מה שהיה מקודם. אופס, זה כנראה המקום האחרון שערכתי בקוד, אוקיי. אז מה שזה אומר, שהפונקציות שהוא היה מייבא למרחב שמות, זה מה שב-Always Supported, כל אלו, שאנחנו משתמשים בזה, פלוס אלו. עכשיו, New זה רציתי, הרי יש משהו, אופס, אני לא יכול לערוך את זה פה, אבל יש דנדר מתוד בתוך קלאס שנקראת קול, מה שהופך את האובייקט לקולבל, שאפשר לשים עליו את הסוגריים הריקות או לא ריקות והוא יחזיר משהו. אז רציתי לבדוק אם כאן יש לי משהו שנקרא קול, ואני רואה שאין, אז כנראה שזה קורה לניו הזה והוא איפשהו מתחבא פה, אנחנו לא ניכנס לזה. אתם יודעים מה, אולי פשוט נעשה דיבאג ונראה לאיפה זה נכנס. אוקיי, עכשיו אני יכול להיכנס פנימה. לא, זה לא מה שרציתי. פה, סטפ. הוא לא נותן אפילו, איזה קטע. כנראה זה מוגן באיזושהי צורה, כי אם הייתי עושה את זה, זה היה מתקדם בקוד שלי. זה היה, רציתי שייכנס פנימה, אבל לא. הוא מחזיר לי אובייקט MD5 hash. זה הכל. זה אובייקט כנראה שיש לו state, איזשהו זיכרון ומצב, ואפשר בעזרתו להפעיל את הפונקציה הזאת על אובייקטים, על מחרוזות למשל. אבל לדעתי, פה הוא למה זה מסמן את ה-new, בואו נראה. כן, זה מפעיל את ה-new. אני לא יכול לראות פה מי זה ה-new הזה, אבל בסדר. כשזה new, אז בדרך כלל זה קונסטרקטור. אז זה לאו דווקא callable. מה שרציתי, דיברתי על callable, callable זה כל מה שיכול להיקרא. The built-in, callable, py, callable, checking objects that see. If checks if the argument is, הוא בודק אם הארגומנט הוא אחד מהבאים, או ישות של מחלקה, זאת אומרת אובייקט שנוצר ממחלקה, שיש לו את ה-call method, או סוג שיש לו non-null, typical, כאילו איזשהו מבנה בשפת C, member, שמציין callability otherwise, כמו function methods. call נקראת כש instance של המחלקה נקרא. אז במקרה שלנו וכנראה לא זה, כי במקרה הזה מה שאנחנו אומרים, אנחנו הולכים למודול הזה, אומרים לו תפעיל את הפונקציה הזאת שנקראת MD5, שזה אי אפשר לראות אותה כאן, אבל היא כנראה פונקציה סטטית, סטטיק מתוד או משהו כזה, סוג של פקטורי מתוד שיודעת לייצר לנו אובייקט של MD5. אז סוג של בנאי.
לא בדיוק. כי זה לא ש... יכול להיות שיש קלאס MD5 שמוגדר בפנים, עד שאני לא אפתח את הדבר הזה, אני לא יודע. כאילו אימפורט, אתם רואים שזה משהו פנימי. כנראה שזה מה שנקרא בסוף. ואני רואה, לא רואה פה איזה סטטיק או משהו כזה. לא משנה, זה כבר ממש להעמיק לי בפנים. אוקיי. בלוקס דיר פט, זה לבנות את הפט לבתיקייה של הבלוקים. במקרה הזה פה. for rdf in oswalk, oswalk מחזיר את הכאילו root file, directories ו-files. ממש שממיין אותם לפי סוגים. יכול להיות שהערוץ זה אפילו זה התקיעה של האבא, כאילו מי שמעלינו זה לא כל כך סגור על זה. אין צורך בסורט. עבור כל תיקייה, כל עץ זה בעצם פרמטרים שונים, for directory in D, זה אני הוספתי כדי שאם פתאום PyCharm מוסיף לי עוד תיקיות כמו PyCache וכאלו שהקוד ידע להתמודד עם זה, כי פה אנחנו עושים ישר ספליט על השם של התיקייה, לחלץ את הפרמטרים, ביחד עם איזה list comprehension כזה. מה שאומר שבסוף, אם פה אני יוצר רשימה, זה אומר לקחת קודם כל את מה שמופרד בפסיקים, במקפים, ואחרי זה להפריד אותם לפי מקף תחתון, ולקחת רק את החלק השני, מה שאומר שזה כל פעם בתוך לולר, אז אני אמור לקבל פה איזשהו... כמו טאפל שאני עושה לו אנפקינג, בואו נראה. בואו נלך אחד קדימה. אופ, מה קרה? מקבל ממש אינטג'רים, זאת אומרת שמזה יצא לי טאפל של שלושה איברים, מכל הדבר הזה. אוקיי, current ARR, array שווה לרשימה של מחוזות ריקות, והאורך שלה זה כמות הבנים בחזקת הגובה. אוקיי, זה מזכיר את העלים, כי באמת אנחנו כרגע קוראים את התוכן של העלים. ואז עושים להם הש. leaves, כן, זה leaves, אני נקרא לזה leaves data. אבל אני רואה ש-40x in open, וגם כן בונה את השם של הקובץ ידנית, כאילו במקום לעשות list של כל ה... שתביא לי את כל הקבצים בתיקייה, אני אגיד לך ספציפית איזה קובץ אני רוצה לפתוח, שזה אופציה לא רעה, נשמעת לא כל כך רעה, רק מוסיפה קצת שורות, קורא את התוכן ועושה לו הש. אז באינדקס המסוים, אוקיי, אז בעצם leaves hash hashes. perpetually hashing until we get to the root, כאילו תעבוד לנצח עד שתגיע, תעשה hashing עד שתגיע לשורש. גובה הנוכחי שווה ל-height, אוקיי, במקרה הזה זה 4, ואז הוא קטן, זאת אומרת דווקא היה אמור להיות הפוך, כאילו מתחילים מגובה 0 ואז עולים כלפי מעלה, היינו יכולים לעשות את התנאי קצת אחרת, אבל כשמשווים ל-0 יש מצב שזה, יש
מצב שזה קצת יותר יעיל. שוב, בסוף אחרי זה, אין פה הרי קומפיילר באמת, אבל כן נוצר איזשהו קובץ פאי סי ופאי איי. כאילו, יש אופטימיזציות של קומפיילרים, יכול להיות שזה קצת יותר טוב, אבל זה עדיין יעבוד לי. Next ARR שווה ל-Sans, אוקיי, עכשיו זה כל שאר העלים, זה השכבה העליונה בעצם, כל פעם מחושבת לפי הגובה. אז במקום height הייתי קורא לזה, רגע, דווקא העומק הנוכחי. אוקיי, וכל פעם עולים למעלה. Layer above. Okay, hash the current nodes in the height in this row. Okay, עבור כל ה... זה כי אני רוצה לחשב... אוקיי. TX num בלן של, למה אתה קורא לזה TX num? זה כבר לא קשור לעלים, זה מבחינתי זה סתם איזה I. בונה את השכבה שמלמעלה, עושה join, זה השרשור של ההשים. אם זה מ-0 עד sans, אז אוקיי, אנחנו רואים שהוא כל פעם עושה סלייסינג לרשימה של העלים, כאילו הוא מוחק את כל האיברים שכבר לא צריך, אבל בפועל מה שזה עושה, הוא כל פעם יוצר אובייקט חדש אם אני לא טועה. בוא נראה אם הוא ייתן לי את הכתובת שלו, חבל שאין פה איזה add to watch או משהו כזה. הנה יש פה, add to watch, אני לא רואה פה את הכתובת שלו, אז יכול להיות ששווה לי ליד, בואו נעשה איזה משתנה, סתם בשביל הכיף, את אותה שווה ל-ID של Lives Hash, אוקיי, בואו נעשה עכשיו. ותראו שאני יוציא מהוואץ', טוב זה עדיין לא מוגדר, רק בפעם הבאה, אבל בואו נשים אותו add to watches, remove watch, אוקיי, עכשיו נדלג לפעם הבאה. אוקיי, זה לא מראה לי אותו, אני רואה שזה non-type. כי כל פעם הוא מוגדר, לא, מה, טוב זה הכתובת כרגע, אבל אתם רואים שהיא משתנה, זאת אומרת מה שזה עושה זה לא סתם חותך את הרשימה, זה גם כאילו בנה אובייקט חדש לגמרי, זה רק את הישן, אבל בכל רגע נתון כאילו יש לי שתי רשימות בזיכרון, אחת מהן נעלמת. אני לא בטוח שכל ההקצאות זיכרון האלו זה משהו חכם לעשות, אז מה שאולי אפשר לעשות זה או כמובן לחשב את האינדקסים הנכונים ולמצות את הרשימה הזאת, או להעיף את האיברים האלו, זאת אומרת אני יכול בצורה נוחה מאוד להעיף איברים מהסוף, אבל להעיף איברים מההתחלה, בואו נראה אם זה, יש פה איזה אתר שכאילו מתאר את הסיבוכיות של איך פייתון C ממומש, זה לאו דווקא, לא יודע אם זה מקור אמין, אבל למשל אם אני רוצה, הם אומרים שהרשימה במקרה הזה מיוצגת על ידי מערך מלמטה, מאחורי הקלעים, אני לא מוסיף פה איברים, זה לא קשור.
אם אני מנסה למחוק מהאמצע או להכניס באמצע, זה פעולה יקרה, או שלם. אבל אם אני רוצה להוסיף או למחוק בקצוות, אז הוא אומר, תשקול שימוש ב-collections DQ במקום, בלי הסבר. אני רואה באמת שפופ לסט זה אור של אחד, לא עולה לי הרבה, כאילו הכי לא, בלי מאמץ. אבל אם אני רוצה להוציא את הראשון, אז אני רואה שכביכול לא מפריד בין האיבר הראשון, הכי שמאלי, לזה שבאמצע או משהו כזה. אז באמת אולי יכול להיות שהיה עדיף לפתור את התרגיל עם DQ, ואנחנו רואים שהדבר היחיד שאני לא רואה פה ב-DQ, ב-Double-Ended Q, זה אני לא רואה פה גישה לאינדקס מסוים, כמו שכאן יש לי Get Item, אני לא רואה שיש את זה פה, אז זה יכול להיות שזה החיסרון ב-DQ, שכל מה שאני יכול לעשות איתו זה לקרוא ולדחוף לקצוות. זאת אומרת, כל פעם שנרצה גם למשל למחוק איבר מסוים, נצטרך לחפש אותו, כאילו לעבור נגיד מהראש, לחפש, רק אז להוציא אותו, אבל האיברים בין עצמם יש להם קישורים קדימה ואחורה, כמו ברשימה דו-כיוונית. אז סוג של טרייד-אוף, תלוי מה בוחרים, אם מעדיפים גישה לפי אינדקסים. אז במקרה הזה מה שהייתי מעדיף לעשות זה למחוק את זה, וכל פעם לגשת, אם I מתחיל מ-0, אז מ-I עד I פלוס סאנס, ואז זה גם אמור לעבוד. אוי ואבוי, אז פשוט נעבוד בשיטה שראינו בקודים האחרים, עלולה תעבור על מספר הבנים. I למשל, שאלה מתי אנחנו רוצים לעצור. אז משום מה אפילו תיקון הזה לא עזר לי, אבל מה שכן עלה לי בראש זה שבמקום מה שהיה כאילו הסלייסינג הזה והשכפול, פשוט נשתמש במה שנקרא iSlice. הדבר הזה מ-Eater Tools, שבעצם כל פעם ידע להביא לי איטרטור לסלייס הבא. פשוט בואו ננסה אותו, כוונה כמובן לזה. תיצור איטרטור שמחזיר את ה-Selected Elements מתוך Iterable. אוקיי, בואו ננסה. הוספתי את Iter Tools. פה, אני רואה שאני יכול לתת לו אינדקס התחלה, סוף וצעד. אבל הסטאר זה רק אם אני רוצה לדלג על איברים, זאת אומרת הדיפולט זה 0, סטפ זה 1, אבל אני רוצה אותו אחרת. האמת שהנקודה היא שהוא עושה סלייס על רשימה, כאילו הוא עובד כמו סלייס של רשימה, אבל מחזיר איטרטור, זה מה שמעניין אותי. אז אחרי הרבה מאמץ הצלחתי לעשות את זה. יוצא קצת ארוך בשורה, וזה עושה את אותה פעולה. זאת אומרת, אם ה-Eater Tools, iSlice, Iterator Slice, מצפה לזה שניתן לו Iterable, ואחרי זה רשום פה רק Stop, אם נותנים לו משהו אחד, אבל אם נותנים לו יותר, אז הוא מתייחס לזה בתור Start, Stop, וה-Step הוא לא... כאילו יש פה סוגריים מרובעות, כאילו זה לא הכרחי. אז מה שאני עשיתי, נתתי לו סטארט, תתחיל כל פעם באופסט של I כפול סאנס, בהתאם לאיזה צומת כרגע אני מחשב בשכבה מעל, עד ל, כאילו לא כולל, כמו בסלייסינג, I פלוס 1 כפול סאנס, בעצם עד זה פחות 1. וכל פעם זה לוקח סאנז איברים מתוך האיטרבל הזה ומחזיר איטרטור כאילו רק אליהם. עכשיו
אם זה חוסך לי או לא חוסך לי, זאת שאלה טובה, כי אם יש לי את היתר רבל, נגיד במקרה הזה זה רשימה, ואני רוצה איתרטור לסלייס הזה. אז מה, אז הוא כאילו משכפל את הזיכרון הזה שבאמצע או לא? זאת אומרת, הוא צריך ליצור איזשהו משהו שנגיד יש את האיברים 1, 2, 3, 4, הם כאילו הם משורשרים, ואחרי זה יש לי משהו שגורם לו לסטאפ איטריישן, משהו בסגנון הזה. אז כרגע אין לי תשובה, אבל תחשבו על זה. זאת אומרת, אם יש הבדל בין ה-iSlice הזה, אם הוא עוזר לנו, לעומת פשוט לקחת כל פעם לעשות סלייס מהרשימה, כאילו לחתוך את ה-X עברים הראשונים, ולשמור את זה לתוך אותו המשתנה הקודם. ובכל מקרה, כשמשתמשים ב-Iter Tools ו-Funk Tools, ומה שנקרא ב-Join, זה כתיבה הרבה יותר פייטונית. אוקיי, אז אחרי שבנינו את השכבה מעל, leaves hash, hashes שווה ל-tree layer above. אוקיי, זה לא... זה בעצם לעשות, זה לא בדיוק... אני עושה... זה previous layer hashes. current depth מקטינים באחד. previous layer hashes. זה... לא רואים את זה במסך. זה אחרי שהוויל הזה מסתיים, זאת אומרת הוא הגיע לשורש, כרגע בתור יש אמור להיות משהו אחד. אנחנו עדיין נמצאים בתוך הפור הזה, עבדנו על העץ, סיימנו, השגנו את השורש שלו. last block, אוקיי, last block hash. עכשיו זה כאילו איזה קוד, הקוד מיין שלנו. משהו פה קצת לא מסתדר לי. למה זה נמצא פה? זה למה זה הדפיס לי כל פעם את ההאשים. בסדר, אז זה התיקון. פשוט להזיז את הפרינט last block hash, זה היה כנראה, הוא עושה את זה בתור בדיקה. הזזתי אותו הכי חיצונית שיש, אחרי שסיימנו לעבור על כל הקבצים, כל התיקיות, כל העצים. זה יכולנו פשוט, אין כל כך הבדל, אבל פופ זה באינדקס מסוים, עדיין עובד. רמוב לדעתי לא מחזיר כלום, לא, רמוב זה באינדקס מסוים, וזה לחשב את ה... אוקיי, אם יש לנו את השורש, אז עכשיו כדי לחשב את ההש לצעד הבא, צריך לקחת את הזה של הקודם ואת שלנו, והשמות פה מתחילים להסתבך, וזאת התשובה. מי הולך להשתמש בפעם הבאה? השלב הבא. בסוף, מה שנשאר לתוצאה האחרונה. בסדר? טוב, אז סקרנו כמה דרכים להסתכל על הבעיה הזאת, ברור שיש עוד הרבה דרכים לפתור. יותר חכמות, יותר מתוחכמות, יותר קצרות, יותר יעילות, אבל אם מה שעובד כשצריכים את זה מעכשיו לעכשיו, אז לא מתווכחים עם זה. אז אני מקווה שהשכלתם ולמדתם כמה דברים חדשים, גם שנהנתם, ונתראה באתגר הבא בתוך כל סט האתגרים הזה.